שאלה. 100% הצלחה. 100% הצלחה. באיזה זכות אתה אומר 100% הצלחה? אז הוא שואל באיזה זכות אני אומר 100% הצלחה. עכשיו לא רק 100% הצלחה, אני אומר 100% על הכל. זאת אומרת, מבחינתי, כל דבר אני מתחייב לך ל-100%. על הכל. עכשיו אתה שואל באיזה זכות, מה זאת אומרת באיזה זכות? למה לא? למה כן? תראה, אנחנו, יש בעיקרון, יש למה אני אומר 100%, ותכף אני אסביר למה. יש שתי סיבות למה אני אומר 100%. הסיבה הראשונה, כי זה האמת. זה האמת. עכשיו, השאלה היא, זה למה אתה אומר את האמת? מי אמר שזה האמת? זה שאלה אחרת. אבל בהנחה שזה האמת, למה אני אומר דווקא את ה... למה אני מחוזר על זה כל הזמן? יש בזה הרבה עניינים, ואני אתן כמה כיוונים למחשבה, כי מכל דבר לומדים. אז גם מהמשפט הזה, 100% הצלחה, או התחייבות, היחיד בעולם, גם היחיד בעולם, מה אנשים היחיד בעולם? כי אנשים משתגעים מזה. אבל הנושא הוא פשוט. בוא נלך לסוף התהליך. סוף התהליך, המטרה שלי לעזור לבן אדם. או כמטרה שלי זה לעזור לבן אדם. עכשיו, מה זאת אומרת מה זה לעזור? אני רוצה שהוא יחיה טוב. עכשיו, כדי שהוא יחיה טוב, הוא צריך שכל. להבין את המציאות. זה נקרא שיחיה טוב. עכשיו, הדרך לגרום לאדם שיהיה לו שכל, זה לזה שעושים אצלו שינוי בתהליכי החשיבה שלו. כדי שבן אדם יהיה מאושר, הוא צריך להבין את המציאות. כדי להבין את המציאות, הוא צריך את הגלגלי המוח שלו להתחיל להפעיל אותם. וגם להפעיל אותם לאו דווקא ברובריקה הקיימת, להתחיל להפעיל אותם להיות יצירתי, להפעיל את כל המנגנון. אבל איך מפעילים את המנגנון? המנגנון של האנשים מת, כי אנשים לא באמת משתמשים בשכל שלהם. אז איך מהירים בן אדם מת? נותנים לו מכות חשמל. עכשיו, הנושא הוא פשוט, האמירה היחיד בעולם, או 100% עושר והצלחה וכל זה, אז קודם כל היא נכונה. ואני גם אסביר אחר כך למה. אבל גם אם היא לא הייתה נכונה, יש תכלית למה להגיד אותה. כי זה בעצם מעורר את הבן אדם. עכשיו, הדבר שזה הכי מעצבן את הבן אדם, שזה נראה לו כשחצנות. זה הדבר הכי מעצבן. אבל מישהו שיש לו טיפה שכל בקודקודו, קצת שכל, וגם רוצה שיהיה גם קצת אמיתי, הוא מבין שמי שחושב שמישהו יראה שחצן, זה רק בגלל שהוא שחצן. אתה לא יכול שלא יהיה לך גאווה ולהגיד, אני מרגיש שמישהו מתגאה עליי. כי אם אין לך שום גאווה, מה אתה... אם נגיד בן אדם בבית משוגעים אומר לך משהו, זה מפריע לך? לא, אתה לא מרגיש ממנו מאוים. עכשיו, מתי אתה מתחיל להרגיש מאוים? אם פוגעים לך באגו. זאת אומרת, אם מישהו מרגיש שהטקסט הזה היחיד בעולם, הכי חכם, היחיד החכם, זה פוגע בו, והוא אומר שאני שחצן גבלן, עכשיו יכול להיות שזה נכון שאני שחצן גבלן, זה לא העניין. העניין הוא שקודם כל צריך להבין שאם מישהו אומר את זה, זה אומר שהוא שחצן וגאוותן. וככל שזה ממש חורה לו, שאני אומר את זה, זה אומר שהוא ממש גאוותן. כי זה מערער את האחיזה שלו בשיגעון שלו שהוא חכם. אני אצטן את זה מאוד כיוון. אנשים סובלים. כולם סובלים. אם בן אדם לא היה סובל, הוא לא היה מגיע בכלל לאתר שלי מלכתחילה. שלא יספרו סיפורים, טוב לנו וזה. אם בן אדם באמת היה לא טוב, לא נכנס לאתר. אני לא נכנס לאתרים כמו האתר שלי, כי זה לא מעניין אותי. מה אכפת לי? לא עניין שלי. אם מישהו בכלל הגיע לאתר, אם מישהו בכלל שמע על השם שלי והתחיל להתעניין בזה, זה אומר משהו רע לו בחיים. מישהו שלא רוצה שנגיד שרע לו, נגיד שהוא רוצה שירגיש יותר טוב. בסדר? אבל זה אותו דבר, כי אם אתה רוצה להרגיש יותר טוב, זה אומר שרע לו. חסר לו משהו. חסר לו משהו, כן. עכשיו, העניין הוא שהאדם מפחד להודות על האמת. מה זאת אומרת מפחד להודות על האמת? אני טוען שאם הוא באמת יגיד, אני בכל מחיר רוצה להרגיש טוב, הוא ירגיש טוב. אלא מה? שכולם רוצים להרגיש טוב ולא מצליחים. ואז האדם מתחפר במחשבה של עצמו שאומרת, אי אפשר, אין שלמות בעולם, אי אפשר להגיע לשלמות, השלמות זה רק בעולם הבא, כל מיני סיפורים כאלה. ואז פתאום בא מישהו שאומר לך, תקשיב, תודה למה אתה סובל, כי אתה טיפש. עכשיו, זה חורה לבן אדם, לא רק שהוא סובל, אתה עוד אומר לו שהוא טיפש. כי אני אומר עוד פעם, כל מי שסובל זה בגלל שהוא טיפש. רבי נחמן לדוגמה אמר, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. ככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה סובל יותר. זה הכל, זה... ככל שיש לך יותר, אתה סובל יותר. ככל שיש לך פחות שכל, אתה סובל יותר, נכון. ו... אפשר שם, לענות שם.
ובכל מקרה... אבל זה לא שכל, שאתה אומר שכל. הבנה, לא... הבנת המציאות כפשוטו, שכל, שכל. יכול להיות בן אדם שהוא לא משכיל או... לא, לא, שכל לא כמובן הפונקציה של ידע, זה לא ידע. אתה יכול גם לא לדעת לקרוא ולכתוב, אתה לא צריך לדעת לקרוא ולכתוב. שכל פירושו להבין את עצמך, שאתה אומר אני רוצה לאכול תפוח, תבין למה אתה רוצה לאכול תפוח, זה נקרא שכל, זה הכל. שכל מאוד פשוט. זה כמו שאמרת עם היפה והחנון. נכון. מה שאמרת עם היפה והחנון, יכול להיות שכולם יחשבו כל מיני אנשים חכמים, יחשבו שהם מסכימים, יחשבו שהם... טיפשות ונעל וכולי. שהם הטיפשים. אבל אם הם עושים מה שטוב, אז יהיה חכמה. אז יהיה חכמה. אבל למה ביפה ובחנון היא לא באמת חכמה? כי היא לא מבינה שהיא חכמה. כי היא יש לה רגשי נחיתות. זה הקטע. היא פועלת כבן אדם חכם, אבל היא לא יודעת שהיא חכם. אתה מבין? זה כמו שאתה... ילד, הוא חכם. ילד הוא חכם והוא מאושר, ואז בא מישהו מבוגר ומאמלל אותו, אומר לו, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, טוב, אז אני לא בסדר, אבל לא נכון, יותר חכם המבוגר. אבל הוא לא מבין את זה. עכשיו, בכל מקרה, אז הנקודה הראשונה, כעיקרון אקסיומה, בן אדם שמרגיש שמישהו מתגאה עליו, זה סימן שיש לו גאווה. אם לא עליך גאווה, לא, זה לא מפריע לך שמתגאה. עכשיו, אני לדוגמה... מה שנקרא, פוסל במה הוא פוסל. לא יודע פוסל במה הוא פוסל, אפשר להגיד פוסל במה הוא פוסל, לא, כי אז יגלגלו את זה עליי, שאני פוסל באומם של אחרים. אבל אני מחוץ להגדרה, למה? כי כשאני פוסל מישהו, לא באמת פוסל אותו, אני חושב שגם הוא בסדר, אני רק אומר לו, תדע שאתה ככה. אני לא פוסל, כשאני נגיד אומר למישהו, אני אגיד אתה טיפש או משהו, אני לא חושב שיש רע בלהיות טיפש. רק אנשים נלחצים מזה, אבל אני לא באמת פוסל את השני. אבל לא משנה, בכל מקרה לגבי הגבר. עכשיו, אני לדוגמה... איך אפשר לפסול? אבל אם הכל אחד, אז בן אדם שמגיע להם, אני מבין שהכל אחד... הכל אחד... הכל נכון, הכל בסדר. הכל אחד פירושו שאפשר גם לפסול. אני אסביר לך. יש, גם באתר, יש כל מיני וכחנים שמתווכחים איתי לנושא של, של האחדות. שלום, שלום, שלום. יש המון וכחנים... שמתווכחים איתי על הנושא של האחדות. אוקיי. עכשיו, הם כל הזמן מנסים להסביר לי שאני לא הגעתי לאחדות, ושאני לא מבין שהכל אחד. זה הכל עוד שלא הגעתי לאחדות, זה לא משנה. אני לא הגעתי, אין לי שום בעיה, לא מחפש להגיע לאחדות. שזה אולי אומר שהגעתי לאחדות. אבל בכל מקרה, בוא נדבר ברמת העיקרון. מה זה אחדות? זה כן. עכשיו, מה זה נקרא אחדות, ולמה חושבים שלא הגעתי לאחדות? האחדים שבן אדם מגיע לאחדות. כן, זה מה שאני בא להגיד. עכשיו, מה שאנשים רגילים לחשוב מה זה אחדות מבינים? כמו מה שאתה עכשיו שאלת, אתה אמרת, אם הכל אחד, אז איך אפשר להגיד זה טוב, זה רע? הרי זה אחד, הרי כל הרעיון של האחד זה לצאת מההגדרה של הטוב והרע. אז אם כביכול אני באתר אומר, הדתיים טיפשים, או אתה טיפש, או זה בעד, או זה נגד, אז כאילו לא הגעתי לאחדות. ואז החוכמולוגים האלה מסבירים לי על האחדות, על האחדות שלהם. על כל הרעיון של האחדות. אבל אני, מה שניסיתי להסביר, שיש בעולם שלנו שני סוגים של אחדות. כאילו, כולם מדברים על הנושא של האחדות, אבל יש את מה שאני קורא לו האחדות של הנכים. אנחנו מדברים כללי כזה. עכשיו, יש את מה שאני קורא לו האחדות של הנכים, ויש את האחדות של השחקנים, המקצועיים. מה זאת אומרת האחדות של הנכים? כולם מחפשים אחדות, הבודהיזם מחפש לך אחדות, נמציא עוד שמות נוספים, זה לא משנה, כל מיני שמות, כולם מחפשים אחדות, הטאו מחפש אחדות, אוקיי? קבלה אחדות. אבל כל האחדויות האלה הן בעצם בריחה מהעולם. כל האחדויות האלה הן בריחה מהעולם. הם לא באמת מבינים, הם עושים הפרדה בין האחדות לבין הנפרדות. מבחינתם יש את החיים האלה של העולם הזה, שזה כאילו נקרא נפרדות, ויש גם אחדות. ואחדות זה אומר שאתה צריך להתחיל לחשוב אחרת מכולם, או שאתה לא יכול, הם לא באמת מכילים, הם עושים הפרדה בין הנפרדות לאחדות. אומרת, תקשיב, אחדות זה ככה, נפרדות זה ככה, הנפרדות זה אשליה, האחדות זה האמת, כל מיני סיפורים כאלה. העולם הזה, העולם הבא, כל הזמן עושים הפרדות. וזה נקרא אחדות של מתים. למה מתים? כי גם המתים יש להם באחדות. בנם שהוא מת, לא אכפת לו שתירה קלה, והוא לא אפילו לדבר איתך, הוא הכי באחדות. האבן הזאת יותר באחדות. אז מה זה אומר? שהיא אחדות, שהיא מוארת? היא אבן בסך הכל. יש אנשים גם שחושבים שאחדות זה להרגיש כמו ילד קטן, כמו תינוק. זה לא נכון, זה לא אחדות. ילד קטן זה ילד קטן. השכל שלו הוא משוגע, הוא לא יודע ללכת אפילו. האחדות
האמיתית זה החיבור של כל ההפכים. עכשיו אני רוצה להסביר משהו בעניין. האנשים שרודפים אחרי האחדות הזאת, עכשיו הם רואים אותי שאני כאילו נגד האחדות, כי אני הכי לא באחדות. למרות שמצד האמת כולם לא באחדות, כי אפילו שאתה אוכל ארוחת בוקר אתה לא באחדות. למה אתה אוכל? כי אתה רוצה לשנות את הרעב. אם באמת האדם היה חווה שרעב וסוף הזה אחד, למה הוא אוכל? לא אוכל, אוכל זה רצון. אוכל זה רצון לטוב. אבל אם אתה חווה שחסר, שאין ויש זה אחד, אז למה אתה אוכל? אז קודם כל כולם לא באחדות, אבל לכל מכן, אני כאילו יותר לא באחדות מאחרים, כי אני אומר, אלה טובים, אלה רעים וכל מיני בלגנים, אז אנשים נלחצים מהעניין. אבל העניין הוא שהם עוד לא הגיעו לאחדות שהם רוצים להגיע אליה. אני אסביר, אנשים תמיד מספרים שמת ומוות קליני, הם חוו אור ובלה בלה, כן? אבל אם זה היה כל כך טוב קודם כל, אז למה הם חזרו לפה? סתם, ברצינות. אלה, הרי מי מספר לנו שהוא ראה את האור הגדול? אלה שחזרו, נכון? אז אם האור הזה היה כל כך טוב, איך חזרתם לפה? תמיד הם אומרים, אנחנו ראים אור כל כך גדול, אבל אז נזכרתי באשתי ובילדים וחזרתי לפה. מובן הם ראו אור, אז מה? לא, הם מספרים כמה זה טוב שם, כמה אלוהים הוא טוב, כמה זה... גם באדמה שעשיתי בניתוח, אני מוטה. זה מה שרציתי להגיד. לא, שנייה, לא, זה מה שרציתי להגיד. אבל הם נגיד, היו מודעים לעצמם, שנייה, מה שאני בא להגיד, שגם לגבי האחדות, גם לגבי כל דבר, השלמות זה החיבור של ההפכים. אותם אלה שחוו מוות קליני והרגישו, זה רק בגלל שהם שינו סטטוס. זה כמו רווק, נהיה נשוי ומרגיש אושר, אבל גם הנשוי שהופך להיות רווק, גם הוא מרגיש אושר. כולם מרגישים אושר. זאת אומרת, אותם אנשים, אם הם באמת היו מגיעים לאחדות שאותה הם רוצים להגיע אליהם, היו רואים שגם זה גרוע. זה לא נותן לך כלום, כי זה כמו, נגיד שעכשיו אדם מצליח להיות ילד. בתודעה שלו, אז מה? אז הוא לא, אז הוא בלוגיקה הוא גם לא יכול לעבור את הכביש, כי ילד לא מפחד אם רכב ידרוס אותו. אז מה זה אומר? שאתה צריך להגיע למצב שאתה לא תפחד אם רכב ידרוס אותך? יכול להיות, אבל זה לא החיים, כאילו. יכול להיות, מה שאני בא להגיד, שאחדות זה החיבור של כל ההפכים. מה זה נקרא של כל ההפכים? שאתה בתוך הנפרדות, ואתה חווה אחדות. ואם אתם רוצים שנסביר לכם את זה בלוגיקה הכי גבוהה, זה מה שנקרא השכל שמעל השכל, כי זה דבר ויפוחו. אני אסביר, בן אדם נמצא פה בעולם שלנו של הנפרדות, של הטוב והרע, אבל הוא חווה את זה כאחדות. עכשיו זה דבר ויפוחו. מה השורש של הדבר ויפוחו הזה? הרעיון הוא פשוט. יש לנו את העולם הזה של הנפרדות. הנפרדות בקצה האחרון שלה, בלמטה, בחיבור, זה העין. נכון? אין סוף, העין, לפני הבריאה, לפני הכל. אבל זה לא השלמות. השלמות... זה ההבנה שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. עכשיו, כשאני אומר שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, אני לא מתכוון להגיד שאין עכשיו בריאה, או שלא היה לפני הבריאה. אני מתכוון להגיד שבאמת יש עכשיו בריאה, אבל אין הבדל בין לפני, וגם היה לפני הבריאה שלא היה בריאה, אבל אין הבדל בין לפני הבריאה. שמה זה אומר בפרקטיקה? זה דבר שהוא לא נתפס בשכל. נגיד, היד הזאת היא סופית. למה היא סופית? כי היא תחומה בזמן ובמקום, היא בתוך מקום מסוים, והיא נמצאת בזמן מסוים, בזמן מסוים, מקום מסוים. כל העולם שלנו הוא בעצם עולם של צמצומים. והעין, מה שנמצא כאילו מחוץ לזמן ולמקום, זה ללא זמן ומקום, זה אין סוף, כי זה ללא גבול, אין שום גבול של זמן ומקום. והשלמות הכי גבוהה, זה להבין שהעין והישם אחד, שאתה בעצם מבין שכל הצמצומים שלנו, הם בכלל אין סוף בו זמנית. זה גם אין סוף וגם צמצום בו זמנית, שזה לא נתפס בשכל. כי אז זה אומר שכל ישות היא אין סופית. כאילו זה לא הגיוני, הוא גם אין סוף וגם כאילו זה לא מסתדר. אפשר לתפוס את זה כשזה שם. כן. ושם אם אני מישהי שתדבר, שאתה אמורה להיות כאן על הפרידה הראשונה, על הצמצום הראשון, האם היה צמצום ראשון בכלל? תכף נגיע, בסדר? שזה בהמשך לנוסף. לא, תזכרי, תשאלי את זה אחר כך. בסדר, שנייה, מה אני בא להגיד בזה אבל? שהשלמות זה החיבור של ההפכים. בן אדם שבורח מהעולם, הוא לא נמצא בשלמות. בן אדם שחושב שצריך רק רצון לקבל, או רק רצון לתת, או רק רצון זה קשקוש. כמו יש כאלה שאומרים, אהבה תנצח. מה יש לך נגד שנאה? מה רבי שנאה? גם שנאה זה חלק מהעולם. אנשים כל מיני סובים, בוא נגיד שיש רבנים, הוא אומר, אני בעד השלום, אני שמי שלום, ואני בעד השלום, ואני שלום. אם אתה כל כך בעד השלום, אז למה אתה נגד המלחמה? גם שאתה אומר, אני נגד גזענות, אז אתה גם גזען, למה אתה נגד גזענות? אתה גזען נגד הגזענים. הרעיון הוא שמי שמכיל את הכל, לא יכול להגיד, להכיל את הכל,
פירושו גם להכיל את חוסר האכלה. אם את אומרת, לא, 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 זה לא טוב. להגיד שדתיים גרועים זה לא טוב, כי אם הכל טוב, אז למה את אומרת שהם גרועים? ואם הכל טוב, אז גם להגיד שדתיים גרועים זה טוב. הכל טוב, אם הכל טוב, אז הכל טוב. להכיל את חוסר האכלה. אם את אומרת, לא, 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 זה לא טוב. להגיד שדתיים גרועים זה לא טוב, כי אם הכל טוב, אז למה את אומרת שהם גרועים? ואם הכל טוב, אז גם להגיד שדתיים גרועים זה טוב. הכל טוב, אם הכל טוב, אז הכל טוב. אתה יכול להגיד, הכל טוב, אבל חוץ מי. אבל לאן בעצם מגיעים עם האחדות? שאתה אומר, בעצם אי אפשר להיות נגד אף, להחליט שום דבר? להחליט? להחליט. אז בעצם, לאן אתה חותר שיהיה עולם שבעצם כולם... אני לא חותר לשום דבר. לא, זהו, שזה... אני מנסה להבין מה בעצם... איך העולם ייראה? איך אתה תראה? לא, באופן כללי, נגיד... החללה, שאתה אומר, לא להחליט, בעצם אתה לא לזהות שום דבר, לא להגדיר. אני מבין שזה גם חלק. כן, אבל לא להגדיר, זה אומר שגם הגדרה זה טוב. אבל להילחם במשהו צריך להגדיר אותו, להחליט אותו. נכון, אתה גם יכול להילחם במשהו בלי להגדיר טוב ורע. הצורך להחליט ולהגדיר, יש צורך כזה כדי להגיע למצב מסוים, כדי לעשות שינויים מסוימים. אם רוצים לעשות שינוי? אם רוצים לעשות שינוי. אבל חביב, יש משהו בדבר, כאילו, בשפה שלנו, השפה שלנו היא נפרדות באופן, בחיבור שיש, אי אפשר בלי נפרדות. כשאני בא ואומר, זה, כל הזה, זה... בסדר, גם מי אמר לך שלא? השאלה היא כאשר אתה אומר את המילה, כשאתה אומר, אני דוגמה, אתה אומר, אני גר ברמת גן. בסדר? כן. איפה אתה גר? ברמת גן. עכשיו, מצד האמת, כשאתה אומר, אני גר ברמת גן, אתה אמור לחוות דיכאון. למה? כי לגור ברמת גן, יש לזה יתרונות, ויש לזה גם חסרונות. לכל דבר בעולם יש יתרונות וחסרונות. אוקיי. כל דבר, שאתה אומר, אני בן 30, זה יתרון, יש לזה חסרון, שאתה אומר, אני משהו. כל דבר בעולם יש יתרון וחסרון. עכשיו, השאלה היא, כשאתה אומר, אני גר ברמת גן. אני רווק. אני רווק, אני נשוי, לא משנה, כל נושא. כל דבר, עכשיו, השאלה היא, איך אתה חווה את זה, האם אתה חווה את זה כצמצום, כהגדרה, אני ככה, ובעצם אתה חווה נפרדות משאר הדברים, או שאתה בו זמנית, שאתה גם אומר, אני גר ברמת גן, אבל גם בו זמנית בחוויה שלך, אתה לא גר בשום מקום, הוא גר בכל המקומות בו זמנית. זה הכוונה. האם אתה מצליח לחוות את האחדות בתוך הנפרדות? אוקיי. בן אדם ששואלים אותו איפה אתה גר, ואומר, אני לא יודע איפה אני גר, הוא לא באחדות. זה מה שהוא בכלל ריחף, הוא לא קשור, כי הוא לא בצמצום, אין לו את השלמות. הוא ברח בכלל. וזה גם תחושה של ריקנות. ברור שאפשר, אתה לא צריך לשאול. תשאל, בי. אז אני שואל. ראיתי את אחת ההרצאות שלך באינטרנט, ואתה אומר, נגיד, שצריך... הרעיון באמת, זה רעיונות, דרך אגב, גם... לא משנה, שפינוזה גם דיבר על אחדות, אני עדיין לא... אני בעדו לגמרי. לא, בהתחלה דיברנו פה על נושא שיש שתי פרספקטיבות של אחדות. אני מדבר על אחדות אחרת. אז אני שואל, נגיד, אתה אמרת, שזה לא פעם ראשונה שאני שומע את זה, שנגיד לקחת לחוש אותו רגש כלפי משהו שהוא נחשב רע, ובאותה מידה לחוש טוב כלפי משהו שהוא נחשב... זה לא האחדות שאת מדבר עליה, אוקיי. איך בעצם, זה קצת להתנתק מהרגש בעצם. אני לא מדבר על זה, נכון? אני לא מדבר על זה. אז אמרנו, יש נושא מסכה? קודם כל הנושא זה מה שזורם. סליחה. לא, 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 שנייה, שאמרתי אני לא מדבר על זה, לא התכוונתי עכשיו לא. אמרתי, זה לא הקונספט שלי. לא, אנחנו מדברים על הכל. אוקיי. הכוונה היא, האחדות שאני, זה בדיוק מה שבאתי להגיד שאני שולל. אני שולל את אלה שבורחים, אומרים, תקשיב, אתה צריך להגיע לאחדות שבה אתה לא מבדיל בין טוב לרע. תראה אש, לא תדע שזה שורף. תהיה רעב, לא תדע לאכול. זה לא אחדות, זה סתם, זה בית הקברות מלא באנשים שהם באחדות. הם לא בורחים מאש. אבל בלתי אפשרי מה שאתה אומר. רגע, חכה, אני בא להגיד שאני לא רוצה להגיד את זה. אני רוצה להגיד משהו יותר קשה מזה. עוד יותר קשה. שאתה תהיה בשתי פרספקטיבות בו זמנית, שגם בתוכך אתה לא תחווה שום הבדל בין טוב לרע, שום הבדל, אבל גם שום הבדל, כאילו אתה לא קיים. אתה רוצה לדעת איך אתה אמור להרגיש? למה לא לחוש טוב? חכה, למה זה שאלה אחרת? אולי בעצם זה טוב, זה טבעי שאדם ידע להבדיל בין טוב לרע. תקשיב, עכשיו אתה שואל למה. אבל למה זה לא השאלה. עכשיו אנחנו שואלים מה, אחר כך נשאל למה. בסדר, אנחנו רוצים להגדיר קודם כל. אוקיי.
קודם כל אני רוצה להגדיר, רק נשאל מי אמר שזה טוב, אולי זה רע. זה קצת מפחיד מה שאתה אומר, נגיד אם אדם לא אומר אין טוב, אין רע, בעצם הוא עושה כל מה שצריך כדי לשרוד. לא, לא נכון, הוא לא צריך לשרוד, הוא לא צריך לשרוד יותר. אני נגיד צריך משהו, אני אקח את זה מהבן אדם ההוא, כן אני צריך את זה. זה לא נכון. זה כן טוב ורע בעצם. לא נכון, כשאין טוב ורע אין לך רצון. אם אין לך טוב ורע בכלל, אז אין לך שום רצון, אתה אפילו לא רוצה לדבר. אין לך רצון בכלל. איך יכול להיות שאדם לא יהיה לו רצון? זה שאלה אחרת, אבל כן, אבל אנחנו קופצים, לא, אנחנו קופצים. לא, זה בסדר, אבל אני רוצה כבר להסביר. יש פה שתי פרספקטיבות. אתה רוצה לדעת מה אתה אמור להרגיש כלפי השריפה ביערות הכרמל? תחשוב שאתה לא גר בכדור הארץ, תחשוב שאתה לא גר בשום מקום, תחשוב שאתה לא קיים, תחשוב שלא היית קיים ולא תהיה קיים. מה היית מרגיש? זה מה שאתה אמור להרגיש. תחשוב שאין עולם, אין מציאות, אין זמן, אין מקום. מה היית מרגיש? לא מרגיש. אותו דבר, זה מה שאתה אמור להרגיש. זה בפרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, אתה אמור להרגיש את מה שמרגישים פה. שניים בו זמנית. נגיד עכשיו אתה עובד כדי לשרוד, לאכול, לא יודע מה, בסדר? אז זה בסדר שאתה עושה את זה, יש לנו פה את העולם שלנו. אבל בו זמנית גם בתוכך, בתוכך, לא, זה לא בחוץ. אתה לא אמור עכשיו להגיד, טוב, לא אכפת לי שיגנבו לי, כי הכל קורה מעצמו. הכל קורה מעצמו, אז אני לא אוכל. כמו נגיד דתיים, אלוהים מפרנס אותנו. אם הוא מפרנס אתכם, אז למה אתם אוכלים? שייתן לכם גם להיות סביים בלי לאכול. למה רק בפרנסה, שזה על חשבון מישהו אחר? אם אתה כל כך מאמין בו, אל תאכל, מעכשיו תפסיק לאכול. הרי הוא אלוהים, הוא יכול לעשות הכל. אתה תלמד תורה, ושהוא ייתן לך... לא, שגם אם יש לך אוכל, אל תאכל אותו. תבטח באלוהים, שאתה תלמד תורה, והוא יעשה לך סביה. יותר מזה, גם למה אתה בכלל לומד תורה? תפתח באלוהים שאתה תדע את מה שכתוב בלי ללמוד. רק תתפלל לב, תגיד לו, אני רוצה עכשיו בכל כוחי לדעת את מה שכתוב בלי ללמוד. יותר מזה, תפתח בו שייתן לך גן עדן בלי לעשות מצוות. אבל זה הכי הגיוני. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, זה הרעיון הוא פשוט. יש פה שתי פרספקטיבים. מצד אחד תעבוד, כי אתה חי בעולם של סיבה ותוצאה. יש סיבה ויש תוצאה, אם אני לא אוכל, אני אהיה רעב. סיבה ותוצאה מאוד פשוט. אם אני לא אעבוד, לא יהיה לי כסף לאכול, בסדר? אבל בו זמנית גם תבין שיש פה פרספקטיבה נוספת שבה אין סיבה ותוצאה. שבה כל רגע זה בפני עצמו, ואז תחיה את הרגע, אבל זה בו זמנית. זה לא רק תחיה את הרגע. אם בן אדם רק יחיה את הרגע, הוא לא אמור לדעת איפה הוא גר. הוא לא אמור לדעת איך קוראים לו, הוא לא אמור לזהות את המשפחה שלו, הוא לא אמור לדעת כלום. זה כמו דייק, 30 שניות זיכרון. כן, אתה לא... חצי שניה זיכרון ו... יותר מזה. יותר משהו מדייק. לא, זה אין לך. זה כמו ילד שנולד ברגע הראשון במציאות. הוא חי את הרגע. עוד אין לו, הוא לא יכול לחיות את העבר או את העתיד. אנשים שחיים את הרגע. אף אחד לא באמת חי את הרגע, זה מה שאני טוען. אי אפשר, בלתי אפשרי. אתה לא יכול להתקיים. אי אפשר להתקיים, אפשר להתקדם, כאילו. לא, זה לא תמיד להתקדם. אתה לא אפילו לא יודע איך קוראים לך אם אתה חי את הרגע. כי איך קוראים לך, אז אתה נזכר. במובן הכי טעות. אתה לא יכול לבנות משהו, אתה לא חי. לבנות, אתה לא יודע ללכת ימין או שמאלה, כי אם אתה חי את הרגע, איך אתה יודע שהרצפה הזאת לא תיפול? כי למדתי שהיא לא נופלת, אבל אולי היא נופלת. לא, כי פעם למדו אותי שתהום לא נכנסים ורצפות, אבל זה לא הרגע, זה איך אתה יודע מה ברגע הקודם. אבל אף על פי כן כן צריך לחיות את הרגע, שתי פרספקטיבות בו זמנית. אני מגדיר את זה כחוויית השלמות. ולפני שנמשיך לדבר על זה, אני רוצה לחזור איך להגיע לזה וכו' וכו', אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה הייתה, על 100% אושר והצלחה, כי זה חשוב העניין הזה. בוא, זה עניין חשוב. הנושא הוא פשוט, אנשים הם גם גאוותנים כמובן, גם שקרנים וגם טיפשים. למה לשלושת אלה ביחד? כי הטיעון שלי הוא פשוט, הטיעון שלי אומר שבן אדם יכול להיות מאושר בשלמות. אם הוא יעשה 1, 2, 3, בסדר? ואני אומר, תעשה 1, 2, 3, אני לא מבקש ממך שום דבר, אל תיתן לי שום דבר, אל תאמין לי, שום דבר, לא מבקש ממך, אני אומר לך, תקשיב, אתה רוצה, הנה, לך לשם, תעשה את זה ואת זה ואת זה, תהיה מאושר בשלמות, 100% התחייבות. עכשיו, הבן אדם, זה מזעזע אותו לגמרי. עכשיו, למה זה מזעזע? כי אנשים אומר, מה זאת אומרת? אבל אני כל החיים שלי ניסיתי ולא הצלחתי. לא רק שלא הצלחתי, אני אפילו לא מצליח לחשוב שיש אפשרות כזאת. ואז בגלל הגאווה של האדם, הוא לא מסוגל להאמין או להבין שיש מישהו שאולי כן הצליח. הוא אומר, לא, אם אני לא הצלחתי וכולנו לא הצלחנו, מה פתאום שהוא יגיד שהוא הצליח? באיזה זכות? מי הוא שיגיד? כמו שמישהו אמר לי פעם, מה, אתה אלוהים? איך אתה מבטיח? אז אני אמרתי לו, גם אם אלוהים יעשה לך משהו, אני יכול יותר חזק ממנו. אין בעיה. לא, ברצינות. גם אלוהים,
כפוף לחוקים. יש פה חוקיות בעולם. יש פה חוקיות. עכשיו, מי שלא יעבוד לחוקיות שלי, גם יהיה מאושר. זה מסיבה אחרת. כי אז הוא כבר יוצא מהחוקיות. אם אתה יוצא מהחוקיות, אין לך שום בעיה של עושר. אבל בכל מקרה, יש פה חוקיות מאוד מוגדרת. אחד הדברים הכי חזקים בספרים של רבי נחמן, יש לו בסיפורי מעשיות סיפורים. והוא נגיד אומר שהבן מלך, הבן של הקיסר, רצה להתחתן עם הבת של המלך. בסדר? הוא מדבר שם על נושא של חתונה, שהיה מישהו שרצה להתחתן עם מישהי. ואז האבא לא הסכים. האבא לא הסכים, אני לא רוצה שתתחתנו. אז הבן מלך שאל את הנסיכה, אמר לה, איך להתחתן? אבל אבא שלך לא מסכים. אז היא אמרה לו, אף על פי כן. עכשיו, מה הכוונה של אף על פי כן? מה זאת אומרת שמישהו רצה להתחתן עם מישהי ואבא לא הסכים, אמר לו, אף על פי כן? ובסוף כמובן שהתחתנו, וחייב באושר ובאושר רק בצבאים הזה, ובמקרה גם הבן מלך הזה מינו אותו להיות מלך. מה המהות של העניין? העניין הוא שאלוהים במרכאות, סלש המציאות, הטבע, היקום, איך שכל אחד יקרא מה שבא לו, הוא לא רוצה שתהיה מאושר. לא רוצה, הוא כעיקרון החליט, אני לא רוצה שהוא יהיה מאושר. מה הוא עשה כדי שלא תהיה מאושר? הוא החליט שהאדם יהיה לו כתר. אני אדבר קצת במישהו פה. אתה מכיר קצת קבלה? אבל אני אדבר קצת מושגים בין... יש את הנושא של ה-10 ספרות, ויש לנו את הכתר זה העליון, מתחתיו חוכמה ומטה, נכון? ומעל הכתר יש לנו את האינסוף, יש לנו את האינסוף, את הכתר ומתחתיו החוכמה ומטה. אמר רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, הכתר, מה זה כתר? כתר זה משהו שתוחם אותך, תוחם אותך, מחזיק אותך. עכשיו, מה הכוונה? אלוהים שם לך כתר לחוכמה שלך. מה הכוונה? המציאות לקחה את החוכמה שלך, את השכל של האדם, והגבילה אותו, צמצמה אותו. היא לא נתנת לך אפשרות לתפוס את האינסוף. אתה יכול לתפוס רק דברים סופיים. השכל של האדם מוגבל ביכולת שלו להבין את אלוהים. זה נקרא, הכתר הוא לא טוב, הכתר הוא רע. הכתר הוא זה שמגביל את האדם להיות אלוהים. כי אם לא היה כתר... הכתר זה הצמצום. נכון, הכתר זה הצמצום הראשון. כי האינסוף זה האינסוף. ואיך קוראים לצמצום הראשון? הכתר. את מי הכתר מגביל? את החוכמה. מה רבי נחמן אומר? שאם אתה תעשה מה שתעשה, אז החוכמה שלך תיכנס דרך הכתר לתוך האינסוף. אתה על כורחו של אלוהים, אתה תבין אותו. מה שרבי נחמן אומר, עלית למרום שבית השבי. מה שאומר, לקיחת דבר בחוזקה. אומר, בכוח הזרוע תיקח. אף על פי כן. אף על פי כן. עכשיו, מה הכוונה? כי הבן והבת, הכוונה השכל, ההפכים, הניגודים. והמלך לא רוצה שהם יתחתנו, הוא אומר, מה, אם הם יתחתנו, אז לא יודע מה. והרעיון הוא שבכוח הזרוע, כן, למרות שרבי נחמן באיזה מקום אמר, אי אפשר בכוח הזרוע, אפשר בכוח הזרוע להגיע לאחדות. למה? כי גם אלוהים כביכול הוא כפוף לאמת, האמת היא מעל הכל. זה לא משנה כלום. אדם הראשון נגיד היה טיפש, למה הוא הטיפש? שאלוהים ישים אותו, למה אכלת? אם היה לו שכל, מה הוא צריך להגיד? כי אתה רצית. נכון. מה אתה רוצה ממני? אתה רצית. אכלתי מה? אני בוחר, אתה בחרת. הרי אני אפילו לא יודע להבדיל בין טוב לרע בכלל, אתה שולט בי. אתה שתלת לי את הרצון הזה. נכון, אבל הוא היה חוכמולוג. התחיל להגיד, הוא, זה, שם, הוא לא יאללה, יאללה. צא, צא מפה. לא חוכמולוג, הוא מענה לו. סתם, מה טיפש? לא, חוכמולוג זה... אפשר גם להגיד שגם אלוהים גרם לו להיות חוכמולוג. עוד פעם, אם זה לא בהכרתו שהוא אוכל, אז זה גם לא בהכרתו שהוא היה טיפש. אם רואים את הסיפור הזה כמו שהוא, ולא באמת אולי כמשל... זה כמשל, אנחנו מדברים, ברור שזה כמשל. בעצם הוא צריך להגיד את זה, כדי שזה לא... עלילה תתפתח, זה לא מקום שרוצים. אבל אז לא היה עלילה, כזו היה נשאר בגן עדן. כן, הסיפור, זה כאילו מה שהוא רוצה, כי בכל... לפי מה שהבנתי זה כאילו... בשביל שהוא ירגיש אחרי זה, אם יש לך דוגמה טוב... מכיר את הסיפור הזה, עזוב, אם הוא רוצה מראש, אז הוא מראש היה בורא אותו איך שהוא רוצה, עזוב, זה לא מראש. לא, אני מסכים. אם אלוהים, עזוב, אלוהים הוא כל יכול, תמיד הוא יכול לחסום לך את הברדק הזה. מה, הוא עושה לך את כל הסיפור, כי הוא לא מסוגל לבטל לך את הרגש של המושה. אחת השטויות הכי גדולות זה נקרא נאמן דקיסופים. זה צורות של אלוהים, כאילו. של האלים. לא, אין אלים. אחד. בוא נסתפק באחד. זה כמו אישה, מספיק אחד. כן, אבל רגע. מה באתי להגיד? חייב לשאול אותך את מה שחבר, כן. אני זוכר שאמר גם, שבעצם יכול להיות שאנחנו מדברים על פי ההיגיון, אבל יש באמת
רמות אחרות של היגיון. אתה דיברת, אתה כתבת על זה משהו באתר? אתה התכתבת על זה? בכלל, בכללי. בכלל, אמרת להגיד שזה לא נכון להגיד שיש דברים שנסגבים מבינתנו, שדתיים עמים, שיש דברים שהם למעלה מהבינה שלנו. עכשיו, אני אומר, יכול להיות שיש איזו אינטליגנציה לכוכב אחר. אני אומר, לא משנה, יש רעיון כזה, שאולי בעצם הם התפתחו אחרת, אצלם אחד ועוד אחד, זה שווה חמש. אני אמר את זה כל הזמן. אתה אומר? כל הזמן. אז אולי זה דברים שהם למעלה מהבינה שלנו. עכשיו, אני אומר, יכול להיות שיש איזו אינטליגנציה לכוכב אחר. אני אומר, לא משנה, יש רעיון כזה, שאולי בעצם הם התפתחו אחרת, אצלם אחד ועוד אחד, זה שווה חמש. אני אמר את זה כל הזמן. אתה אומר? לא, אני אומר לך, אני אומר, אם אתה שואל אותי, אומר לך, יש מקום, אם תיקח קצת שמאלה בגלקסיה, הפוך לי. אני כל הזמן אומר את זה, יש את כל המצבים הקיימים. אז אני אומר, מי אמר שאנחנו בעצם חושבים בהיגיון? אולי אנחנו הטיפשים שעוד... אני אענה תשובה לשאלה הזאת, אני אסביר את השאלה. פילוסופיה, כל החוכמה האנושית, עדיין לא יגיע לאיזה שלב בסיסי בכלל. נכון, אני אסביר את השאלה ואני אתן את התשובה. אחת השאלות שכמה אומרים לי, כל מה שאתה מסביר זה בלוגיקה. כי אני מדבר בהיגיון, מה לעשות שאני מדבר בהיגיון? כל מה שאתה אומר זה בהיגיון. אני אגיד לך מה הבעיה פה. נו? הבעיה פה שאתה לא שם קישוטים. לא שם מיסטיקה, לא שם משהו שאתה... לא, ברמה הלוגית, לא, יש פה שפיה אחרת, אני מבין. לא, אני אסביר את עצמי. אוקיי. כי זה נראה פשוט מדי. אתה מבין מה אני מתכוון? אתה לא אומר את זה. זה נראה פשוט מדי, למרות שזה לא פשוט בדרך כלל, כי זה תהליכים וזה הרבה עבודה יש פה. אבל זה, כי אני יודע, במקרה קצת איך הגעת קצת מהמינימום, זה הרבה עבודה. אבל... זה הרבה מאוד עבודה כשאתה לא יודע את הדרך, ידידי. כשאתה אומרים לך תחפש שם זה קצר, מה לעשות? עדיין יש פה עבודה. אם בן אדם נחוש, הוא טיק טק סוגר את העניין, אין עבודה. עזוב, אני אומר לך אין עבודה. אם אתה נחוש, אתה מגיע לזה טיק טק. אתה רוצה להחליף אותי באלפית השנייה, לקבל כל מה שאני יודע בראש שיהיה לך, כל מה שאתה צריך להיות זה להחליט שאתה רוצה. אני מבטיח לך ברמה המיסטית, בוא נעשה עכשיו ברמה המיסטית. אני מבטיח לך שאם תרצה משהו, כשבאמת תרצה אותו תקבל אותו, במיסטיקה לגמרי. עכשיו נגיד היה שריפה ביערות הכרמל, אם היו אומרים אנחנו רוצים שהשריפה תיפסק, אפילו אחד באמת היה רוצה, היה נפסק. המיסטיקה. יש לך בכוח הרצון, יכולת לעשות מה שאתה רוצה, אבל אתה קיר, אתה יכול להזיז אותו שמאלה. רק על ידי רצון, אה? אפשר לעוף? מה שאתה רוצה, תכף. הכל. מה זאת אומרת? אני לא מבין את זה. אמרתי שאתה מבין את זה? אני מסביר לך. עכשיו תסביר. למה לא אפשר לעוף? קודם כל כעיקרון, שלא תחשוב שזה קשה. כי אתה לא באמת רוצה. אני רוצה. אני לא... האם אמרתי שאתה לא רוצה? אני שאתה לא באמת רוצה. באמת? באמת. לא, הרבה... אתה רוצה שאני אוכיח לך שאתה לא באמת... התרסקו. אתה רוצה שאני אוכיח לך שהם וגם אתה לא רוצים באמת לעוף? בוא נגיד הם, נגיד הם. רצו והתרסקו. למה? לא, חכה. אתה אומר, אני רוצה לעוף. למה הוא רוצה לעוף? למה הוא רוצה לעוף? כי זה נראה... הבנת? אז לא אכפת לי, אז הוא לא רוצה לעוף. מה זאת? כי אני רוצה, מה? לא מבין את השאלה. עכשיו מישהו, למה אתה רוצה לעוף? כי אני רוצה להרגיש חופש. כי זה מגניב להיות למעלה, אז אתה לא רוצה את הלעוף, אתה רוצה להגיש חופש, אתה רוצה להיות למעלה, זה כמו ציפור, אתה רוצה לעוף. לא הבנת? לא פשוט? אתה הולך לגרעין של הרצון. נכון, ברור. חופשיות בעצם מהגוף, מהפיזיות. אני אומר לך, אם אתה תרצה משהו, בגלל שזה מה שאתה רוצה, וזהו, בלי שום סיבה אחרת זה יקרה. אבל אם אתה רוצה משהו בשביל משהו אחר, אז אתה למה שתקבל את זה, לא גם אתה רוצה אותו. אז אדם, יש, זאת אומרת, אף אחד לא רוצה באמת לעוף בזכות עצמו עם הידיים שלו, אף אחד, אף אחד לא באמת רוצה שום דבר. כי אם באמת היית רוצה משהו, באותו שנייה לך אותו. זה כי, זה כי. מה? זה לא מובן לי. אם היית אלוהים, כל מה שהיית רוצה היה קורה? כן. בוא נניח שאין אלוהים, בסדר? אין. עכשיו, יש עולם, בוא נניח שיש משהו שמפעיל את העולם, משהו, מישהו, משהו, כוח כלשהו. עכשיו, האם יש משהו בעולם שקורה, שהוא שונה ממה שהכוח הזה רוצה שיקרה? לא, כי הוא הכוח שמפעיל את העולם, נכון? כל מה שקורה בעולם זה ביטוי של הרצון של הישות הראשונה שרוצה הכל, נכון? מחשב את הבריאה. אה? מה זה אלוהים? אלוהים פירושו זה שכל העולם זה ביטוי רצונו, נכון? ואם היית אלוהים, האם היית מוגבל במשהו? כל מה שאתה רוצה, כל, נכון? עכשיו, אתה שואל אותי... אבל יש פה בעיה, אתה יודע, במה שאמרתי. אין פה בעיה. לא, אני אומר, ביטוי לרצונו, כי עצם זה שאתה אומר רצונו, כבר יש פה בעיה.
כן, מהצד שלנו זה ביטוי לרצונו. אוקיי, בסדר. הרעיון הוא, אתה שואל למה זה עובד. אז רבי נחמן גם התחייב על זה, אמר, אם תפתח את היד, תגיד אני רוצה כסף, אם באמת רוצה כסף, לא כסף. התחייב. אבל הוא אמר, בתנאי שזה יהיה בביטול כל רגשותיו. מה זאת אומרת? שכשתרצה, תרצה רק את זה. כי אם אתה רוצה את זה, אבל אתה רוצה עוד דברים, אתה רוצה את הכסף, אתה לא רוצה את זה. אם אתה אומר, אני רוצה את הכסף, אבל אני לא רוצה את הכסף, אני רוצה את האוטו. טוב, אז בוא תרצה את האוטו, אוקיי. לא, אבל אני לא רוצה את האוטו, אני רוצה בכלל להגיע לשם. אז תרצה להגיע לשם. תבין, הוא לא באמת רוצה את הכסף. רגע, זה לא מה שמדברים על זה, בסוד משהו? אז אני אגיד לך, הסוד, הקונספט של הסוד, הסוד, אז זהו, תקשיב, בכל שיגעון בעולם יש משהו נכון. גם בשיגעון של הסוד יש משהו נכון. בוא נדבר על מה שנכון. ומה שלא נכנס למה שאמרתי, ולא על השכל הזה, הוא לא נכון, בלי בדיוק. הנושא פשוט, מצד האמת, אתה, מי אתה אומר, מי אני, מי אני? מצד האמת, אתה אלוהים. יש אמת יותר גדולה. אבל מצד האמת, אתה אלוהים, שכרגע אתה כאלוהים רוצה את כל המציאות הזאת, ורוצה שאת עוד, שאני אומר, אתה, אני לא מכוון הגוף, כן? מי אני? עכשיו, מי אני? מי אני? אתה זה אלוהים שנמצא מחוץ לכל הזמן, מחוץ לכל המקום, ואתה כרגע רוצה את כל מה שקורה בתוך הזמן והמקום, וכרגע אתה רוצה להיות בתודעה נפרדת מעצמך, לחוות את עצמך כישות נפרדת שרוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה. עכשיו, לכן אני יכול להתחייב לבן אדם שהוא גם נגד אלוהים, לדוגמה. למה? כי מצד אמת אתה אלוהים, אתה יכול להטיל וטו על מה שאלוהים רוצה. כמו שיש וטו, אלוהים רוצה ככה, אני מטיל וטו. אבל כדי לעשות הורדת ידיים עם אלוהים, אתה צריך להיות שווה כוחות. איך תהיה שווה כוחות עם אלוהים? אז מה היתרון של אלוהים עליך? זאת אומרת, למה מה שאלוהים רוצה קורה, מה שאני רוצה לא קורה? למה עכשיו נגיד יש שריפה? אלוהים רוצה שיהיה שריפה, אני רוצה שלא יהיה שריפה. למה הוא מנצח אותי בזה? מה עדיף הרצון שלו לרצון שלי? התשובה היא שהוא באמת רוצה, בלי סיבה. כל הקונספט של אלוהים שלפניו אין סיבות. אין לפניו סיבות. זה לא שהוא כפוף לחוקיות. כשמישהו רוצה משהו, הוא באמת רוצה את זה, הוא לא רוצה את זה בשבילי. אתה אומר שבעצם הוא רצון טהור? כן, אם אתה שואל את אלוהים, למה אתה רוצה שיהיה שריפה? הוא אומר, כן, אני רוצה שיהיה שריפה. אין לו בשביל משהו. אני באתר עכשיו לאחרונה כתבתי שאלוהים עשה את השריפה בקרמל. מישהו אמר לי בגלל שאלוהים מדליק נרות חנוכה. אבל בעיקרון אמרתי שזה עונש על החטאים של הדתיים בכלל. כי הם כאילו, לא. הם מדליקים, עכשיו זה חנוכה, אז נדבר על חנוכה. מה זה חנוכה? חנוכה זה מלחמת בני האור בבני החושך. היהודים הזה, שנלחמו במתייוונים שהיו ביד התבוללות. אבל זה לא נכון, כי ההתבוללות זה בכלל טוב. כי מה זה התבוללות? ההבנה שאנחנו לא עם נבחר. שאתה לא שונה, לא רק שאתה לא שונה מהגויים, אתה גם לא שונה מהחתולים או מהג'וקים או מהאלוהים. לא שונה מכל אחד. עכשיו, היוונים היו אנשים חכמים, כמו אדרבה, תהנה מהעולם, העולם הוא טוב, וכו' וכו'. והם היו הצדיקים. אבל היהודים, שהם היו כופרים, אמרו, מה פתאום? לא, למה זה רע? אסור להתייוון, אסור ליהנות, אנחנו רק בעולם הבא רוצים ליהנות. ולכן, בגלל שהיהודים חוגגים את חג החנוכה, ומדליקים נרות חנוכה לזכר הניצחון של המכבים, הרשעים על היוונים הצדיקים, לכן אלוהים העניש את הסיפור. עכשיו תשימו לב למשהו יפה. הרי היום ירד גשם, נכון? נכון, ירד גשם. עכשיו, מה היה קורה עם הגשם הזה היורד שלשום? לא היה שריפה. אבל אלוהים, למען הסר ספק, אמר, אני בשום פנים ואופן לא יוריד להם את הגשם בשריפה. שלא יחשבו בטעות, הם התפללו לגשם. לא רק שלא קיבלו גשם, עוד קיבלו שריפה. ואז התפללו שתכבה השריפה. אלוהים אמר, לא. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. תבינו שאם אתה לא תכבה את השריפה, יהיה שריפה. והתפילות שלך לגשם לא שוות גרוש, והתפילות שלך לאש לא שוות גרוש. ועכשיו, אחרי שהבנת את זה, עכשיו אני אביא לך גשם. כאילו על הפרינציפ, אתה תבקש, כאילו אם הוא מביא את הגשם שלושה ימים לפני, לא היה בעיה. אבל אני יכול, כן. אתה בעצם, מה שאתה אומר, הוא... רגע, אני רק רוצה לסיים את המשפט, ואף על פי כן שזה כל מה שכתבתי באתר, זה היה רק... אף על פי כן, כל מה שכתבתי באתר זה היה רק כדי לעורר את המחשבה של האדם. כי מצד האמת, אלוהים עשה את השריפה
כי הוא רצה לעשות שריפה. זה לא קשור לדתיים, זה לא קשור לחילונים, זה לא קשור לשום דבר. הבנו את העניין? עכשיו, רגע, עכשיו, מה אמרנו בזה? שבעצם היתרון של אלוהים על האדם זה שאלוהים באמת רוצה. למה באמת רוצה? כי הוא לא כפוף לסיבות, הוא נמצא מחוץ לחוקיות של הטוב והרע. ולכן, אם אתה נגיד באמת תרצה, באותו רגע תקבל. כי, ההבדל, כי הסיבה היחידה שאתה לא מקבל את מה שאתה רוצה, זה כי אתה לא באמת רוצה את זה. רק על הרצון, אתה לא צריך לעשות כלום. לכן אז רואים דבר עוד בשני הרצון? כפשוטו, בפני שזה רצון אמיתי. טוב. אתה יכול להטיל וטו על, על ההחלטות של, של אלוהים. עכשיו, ולכן אתה גם יכול... עכשיו, רגע, בוא נחזור עוד צד אחד אחורה. ולכן... כן. הרצון שלנו, מי מפעיל את הרצון לאלוהים? לא. לא אנחנו. אבל במקרה גם את אלוהים. כל מה שצריכה לעשות, זה להסתכל פנימה לתוכך, מה אני באמת רוצה, מה אני רוצה, מי אני, מה אני וכו' וכו', ואז את באמת תרצי. זאת אומרת שהרצונות שלנו לא באמת מה שאנחנו באמת רוצים. אנחנו לא שואלים אותנו מה, את עצמנו מה אנחנו רוצים. אנחנו בעצם חושבים שאנחנו רוצים דברים ולא יורדים לשומשו של העניין. אף אחד בעולם טועים כביכול בחיפוש אחרי דברים שהם בעצם התלבושות. שלא רוצים אותם באמת. של התלבושות של הרצונות. זה אני יכול להגיד לך, בלי להגיע למקום זה, זה בטוח. זה כן, אז זה אומר משהו ש... אני מתחייב לך, כן. רק סליחה שאני... אני פשוט בגלל מה ש... אני מנסה להבין למה יש איזה סוג של דמוניזציה ליהודים. תכף נסביר. בתים בעיקר. לעומת היוונים הצדיקים. הרי היוונים הצדיקים. זה הלכון הזה. התרבות המערבית שכולנו מערבים וכולנו יודעים את היתרונות של התרבות הליברלית והכל. אבל הם לא צדיקים. יש ביניהם רשעים גדולים. אתה מסוגל לשמור את השאלה הזאת שנייה? אני רוצה לסיים את הקשר הלוגי. עכשיו, ולכן זה אומר שאם אתה תרצה, אתה מיד תוכל להיות כמוני. אוקיי? וכי אתה אמרת שעל הקטע שאין מיסטיקה, אז אמרת לך, יש מיסטיקה. עכשיו נחזור עוד צעד אחד אחורה, לשאלה שהוא שאל אותי לגבי הסיפור של הלוגיקה. לא, אולי... אני רוצה פשוט לסגור את המעגל. אולי אתה עושה קצת כמה עולמות, קצת עיגולים, עניינים, קצת שיפוטים, אולי זה היה יותר... שנייה, רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה לענות, אני רוצה לענות קודם על השאלה של הלוגיקה. בסדר? אני רוצה לעבוד מסודר. כאילו, עשינו איזה מהלך, יצאנו, חוזרים בזרה. לגבי לוגיקה, אתה שאלת שאלה נכונה, זה מתבקש את כל ההסברים שאני מסביר, הם בשכל, אולי השכל לא נכון, וזו שאלה אמיתית. שאלה אמיתית, מי אמר שמסביר? אני נגיד, אתה שאלת אותי פעם הקודמת לגבי התכלית. בדיוק כל מישהו אמר לי, מה זאת אומרת? מה, אתה באמת חושב שבאמצעות השכל אתה יכול לתת הסבר למציאות? הרי השכל זה מצומצם וכו' וכו'. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה, יותר פשוטה ממה שנדמה. יש שתי מחלקות, יש את המחלקה של השכל ויש את המחלקה של האין שכל. במחלקה של השכל זאת התשובה, מה שנתתי. מה שאני נותן, זה התשובה במחלקה של השכל. במחלקה של האין שכל אין שאלה. אין שאלה, זה לא שאתה יכול להגיד כן, אולי באין שכל הפירוש שלך לא נכון. אדרבה, אם אתה מצליח להתחבר לאין שכל, אז בכלל אין לך שאלה. השאלה לא מתחילה בכלל, כשאין לך שכל, הרי השאלה... עצם השאלה, שאני אומר, אני שואל שאלה, אבל ואז אני נותן לו תשובה. עכשיו, כשהוא שואל שאלה, הוא שואל אותה בגלל שיש לו שכל, כלשהו. אם בן אדם אומר, אני לא מכיר בקיומו של השכל בכלל, אז גם אין שאלה. אין זה שאלה אתה יכול לשאול אם אין לך שכל. זאת אומרת, שקודם כל אתה אומר, אני מכיר בשכל, אתה שואל שאלה, ואז אני עונה לך בשכל. ומה אני עונה לך בשכל? אז אני עונה לך תשובה בשכל. למה אני עונה בשכל? במקרה, אני עונה לך תשובה שהיא לא שכלית. אני אתן את דוגמה, נגיד על סיפור התכלית החיים. Okay. מה תכלית החיים? זו שאלה שאתה שואל אותה בשכל. ומה עניתי? שהתשובה היא שזה גם יש וגם אין בו זמנית. והוכחתי לך בשכל שגם יש וגם אין תכלית בו זמנית. אוקיי? אתה לא יכול להוכחתי לו בשכל, זה העניין. אה לא, בסדר, שנייה. זאת אומרת שבאמצעות מהלך לוגי, הבנו דבר לא לוגי. שכדי להבין אותו, אתה צריך להכיר בקיומו של האין שכל. אז אדרבה, אני בעד האין שכל. אבל אני לא יכול לטעות, כאילו, ברמה הלוגית, מה שאני אומר זה נכון. עכשיו, אני לא יכול לטעות ברמה האובייקטיבית, כי ברמה האובייקטיבית, אם האין שכל הוא הנכון, אז עוד יותר אני צודק. כי מה אני בסך הכל אמרתי? מישהו שואל אותי שאלה, מה התכלית? אני אומר לו, תקשיב, יש תכלית ואין תכלית, זה בכלל אותו דבר. אז מה הוא יגיד לי? לא, אתה יודע, אולי השכל שלנו לא צודק.
ואם השכל שלנו לא צודק מה, אז גם כן אין הבדל בין יש להם תכלית. אז אני עוד פעם אגן על אותה נקודה. בוא נשאל לגבי התכלית. רגע, אני רוצה, אני אחדד עוד. אם אדם שואל מה התכלית, ואני אומר לו, התכלית נגיד זה להגיע לעולם הבא, הוא אומר לי, רגע, אבל התכלית שלך זה תכלית שהנכונות שלה תלויה בקיומו של השכל, כי במהלך לוגי הוא מנסה להוכיח שהתכלית זה העולם הבא. אז אתה אומר לו, רגע, מי אמר שמבחינה אובייקטיבית התכלית זה להגיע לעולם הבא? הרי כדי, הרי הקונספט של העולם הבא, אנחנו עוברים תהליך שכלי כדי להסיק אותו, אז מי אמר שהלוגיקה נכונה? אבל מה שאני אומר, ואם הלוגיקה לא נכונה, אז גם, אז גם לומר שהרעיון של העולם הבא הוא אובייקטיב, הוא גם כן לא נכון. אבל מה שאני אומר, זה דבר שהוא לא תלוי בשכל, זאת אומרת, כי גם אם אין שכל אתה מגיע לו, אז מי אמר שהלוגיקה נכונה? אבל מה שאני אומר, ואם הלוגיקה לא נכונה, אז גם, לומר שהרעיון של העולם הבא הוא אובייקטיב, הוא גם כן לא נכון. אבל מה שאני אומר, זה דבר שהוא לא תלוי בשכל, זאת אומרת, כי גם אם אין שכל אתה מגיע לאותה נקודה. כשאתה שמישהו שואל אותי מה התכלית, ואני אומר לו, תקשיב, יש תכלית ואין תכלית זה אותו דבר, אני בעצם אומר לו דבר שגם בלי שכל הוא ירגיש אותו. זה לא תלוי בשכל. דרך השכל אני מוציא אותך מהשכל. מה שאני עושה, זה בשכל אני מוציא אותך מהשכל. את שאלת קודם, איך נוצר הנפרדות, נכון? וזו התשובה לשאלה. איך נוצר הנפרדות? אין לזה תשובה. בשכל. אין לזה תשובה איך נוצר. כי אם אני אגיד איך נוצר העולם, איך נוצר הפירוד בעולם, אז תמיד נשאל, ואיך נוצר הכוח שיצר? נגיד, איך נוצר? בגלל. אם אמרתי בגלל, אמרתי שיש סיבה ותוצאה. אמרתי שיש הפרדה. לכן אין תשובה לשאלה איך נוצר העולם, או איך נוצר הנפרדות, או איך נוצר הרצון של אלוהים. אין לזה תשובה. או מה הסיבה הראשונה? אין לזה תשובה. כי מה הסיבה הראשונה? תשאל טוב, מה הסיבה שלפני? מה הסיבה שלפני? אבל אז למה אני אומר לחקור את הסיבה הראשונה? כי אם אתה חוקר... רגע, שנייה, כי אם אתה חוקר, לא, אבל אי אפשר למצוא סיבה ראשונה, כי כל סיבה שלא תגיע, נשאל מה לפני, מה לפני, מה לפני. הנושא פשוט. דרך המחקר של מה הסיבה הראשונה, למה נוצר הנפרדות, דרך זה אתה מגיע להבנה שהכל אחד. מה זאת אומרת שהכל אחד? שאין הבדל בין לפני שנוצר לאחרי שנוצר. כמו שאמרתי קודם, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. אין הבדל בין יש להם, זה בכלל ישות אחת. עכשיו, כאשר זה ישות אחת, אין שום שאלה איך נוצר או למה נוצר. את הבנת את הנקודה? בסדר? עכשיו, מה אני בא לומר? זה מה שאני אומר עוד פעם. אני טוען, מישהו, אתה, מה שאמרת לי קודם? אולי השכל שלנו לא צודק? עד רבה, אני אחסור לך, השכל שלנו לא צודק. כל מה שהוא אומר זה לא נכון. עכשיו אתה אומר תוכיח, עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, הסיבה שאדם סובל זה רק כי הוא מחובר לשכל שלו, כי השכל אומר לו זה טוב, זה רע, ואז הוא סובל. אבל למה סובל לנו שכל? כדי שתסבול כפשוטו. כדי שתסבול כפשוטו. כפשוטו. למה מכל ה... זה שאלה שמסקרנת אותי. למה מכל היצורים בעולם? אלא לי שתשאל. התשובה למה רק לנו יש לשכל? לא נכון, כל ישות סובלת. כל ישות בעלת תודעה סובלת, לכולם יש שכל, ברגע במינונים שונים. לכולם יש שכל. למה דווקא לנו... אתה מבטא את השכל שלך בצורה, נגיד הקיר הזה, הוא כל כך חכם שהוא לא זז 30 שנה. זה החוכמה שלו. אתה יודע שהוא לא חכם? הוא ישות ואתה ישות. זה האטומים שזזים ככה, זה האטומים שזזים ככה. אולי יש סיבה. אולי יש סיבה. אז אתה בעצם מגיע לשאלות של אינטליגנציה ומדידתה. כי בעצם... לא, אני חוסך, אני עוקף את זה. לא, אני אומר שאני מסכים איתך. אני אבל רוצה לדעת אם אתה קיבלת תשובה לשאלה ששאלת אותי לגבי הלוגיקה. כל מה שאני מנסה לומר... כמה זה גבולות השכל? זה השיח שלנו. לא, לא. אני, התהליך הוא שאני מוציא אותך מהשכל למה שיש מעל השכל. מה יש מעל השכל? למה אני נלחם בדתיים לדוגמה? בקונספט הדתי זה לא בדתיים, כן? אין לי שום עניין עם הדתיים. הדתיים שעושים מה שרוצים. הם מסגרת ומערכת. הם הפורמלים שמצהירים את ההצהרה הזאת. רגע, אני רוצה לך, יש נגיד את הנושא של מעל השכל, מעל השכל, בדעת, מעל השכל, כל הקשקוש הזה. או אמונה זה מעל השכל. עכשיו, אמונה זה מעל השכל. יש בבתי המשוגעים מלא אנשים שמאמינים בדברים מעל השכל. הוא אומר לך, אתה אומר לו, למה אתה... כמו שעכשיו מישהו גונב אותך ברחוב, אתה אומר, למה אתה גונב אותי? אומר לך, אני לא גונב אותך. אומר, אבל אני ראיתי, הנה המצלר, אומר לך, לא, זה מעל השכל. עזוב, אתה לא יודע, זה מעל השכל. זה לא נכון, עזוב. אומר, מה, הנה יש ראיות, עדים. אומר לך, לא, זה מעל השכל. אז אתה אומר, טוב, בוא נזרוק אותך לכלא, גם זה מעל השכל. מה זה מעל השכל? מה זה קשקוש הזה שמעל השכל? זה המשוגעים, מישהו שקרן,
תמור לו, מה, הנה אתה משקר, הנה שוכחה שאתה משקר, אומר לך, לא, לא, זה מעל השכל, לא, לא, לא. זה מעל השכל. אחד עוד אחד, שתיים, אם במקולת יעבדו עליך, אתה תגיד, אולי זה מעל השכל? זה מעל השכל. אבל לא כולם, יש כאלה שאומרים לך לעניין, יש. אני מדבר על הקונספט של מעל השכל. גם החוכמולוגים, כמו א', ב', ג', ד', לא נזכיר שמות, שהם כאילו אומרים לך, שהם בשכל, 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 יש תמיד איזה נישה, זאת אומרת, תקשיב, אבל זה מעל השכל, זה בעולם הבא, זה בעתיד לבוא. זה בספר לספרים, זה לא מתחילים בספר. אנחנו נוכיח לך שהספר צודק, ואז לא תוכל לשאול עליו שאלות, כל מיני קשקושים, זה מעל השכל, זה אנחנו לא יודעים, זה רק המקובלים יודעים. הדיון הכי חזק זה הספר. זה קדוש, לא מתווכח. לא, יכול להיות, לא משנה. אני לא מקבל כעיקרון. זה לא, אין לי שום בעיה. מי שרוצה לסבול, זכותו לסבול. אני רק אומר, מי שרוצה לא לסבול, צריך לכפור באמונה. זאת אומרת, לכפור באמונה. לא להאמין, לבדוק, אל תאמין בשום דבר. איפה האזורים שכל הדתיים וכל הפילוסופים וזה, מפחדים לחקור אותם, זה את מה היה לפני. או, עכשיו תגידו, לא, אבל יש מלא פילוסופים שחוקרים מה היה לפני. אבל הם לא חוקרים מה היה לפני השכל. כי אם אתה תטיל ספק בשכל, אז סיימת את הדיון. אתה יכול להשתגע כפשוטו. אף אחד לא באמת חוקר מה לפני השכל. שזה האלוהים שלהם. האלוהים של הפילוסוף הוא השכל. והוא לא מוכן להטיל ספק בשכל, כי אם אתה באמת מטיל ספק בשכל, נגמר המשחק. כמו שאמר דקארט, אני חושב משמע אני קיים. הוא לא הטיל ספק בשכל. אני חושב משמע אני קיים, כראשו שהוא הכיר בחוויה הסובייקטיבית שלו, שוב, אני חושב משמע אני קיים, אני חושב לסוף. ועדת כן מטילה ספק בשכל. לא, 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 עם סיפור אחר, תכף נדבר עליו, שנייה. אני אומר... רגע, רגע, גם חוסר אמונה זה סבל. אפילו לפעמים יותר גדול. לא. כן, כי כשאתה לא מאמין בכלום, זה כבר מתחיל לפעמים... לא מאמין, פירושו מבין. לא, פרנואיה זה גם אמונה. כשאתה אומר, אני מפחד שרודפים אחריי, זה גם אמונה, אתה מאמין, אתה לא מבין, אתה מבין שרודפים אחריך? זה חוסר אמונה בעצם, גם לפעמים. אתה לא צריך אמונה, זה חוסר הבנה. או שרודפים, או שרודפים או שלא רודפים, נכון? אם רודפים, זה לא פרנויה. ואם לא רודפים, אז זה שקר. או שזה אמת או שזה שקר, אתה תצמד לאמת, מה האמת? עכשיו שנייה, אז באתי לחדד שגם הפילוסופים, גם הם, יש להם את האלוהים שלהם שמפחדים לשאול מה היה לפניו. מי זה האלוהים של הפילוסופים של האתאיסטים? השכל, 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 המדע, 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 השכל. המדע הוא גם כן שקר אחד גדול. למה שקר אחד גדול? התיאוריות המדעיות, בוא נגיד לך, הפירושים של העולם שמתבססים על הבדיקות המדעיות הם גם כן שקר, הם עבודת אלילים כמו הדתיים, כמו שמתבססים על המתן תורה. למה זה שקר? כי כל הקונספט שאתה מוכיח את גיל העולם, זה כי אתה מניח שמהירות האור היום היא זהה למהירות האור שלשום. אבל אולי לפני 20 אלף שנה, מהירות האור זזה פי טריליון יותר מהר, ואז קיצרנו את כל גיל העולם ב-10 מיליארד. הם מניחים הנחה שחוקי הפיזיקה הם בכל מקום, בכל זמן אותו דבר, מה שאני אומר שלא, ואז הם אומרים, טוב, אז אם בכל מקום, בכל זמן, זה החוקים, אז כנראה שלקח ככה וככה זמן לאור לעבור, אבל זה לא, זה גם, אבל גם הם נאחזים במשהו. והפילוסופים אומרים, טוב, לא, אנחנו רק בשכל, אז הם נכנסים בשכל. תבינו, בן אדם שיתיל, בן אדם שבאמת יתיל לספק בשכל... מה זה להתיל ספק בשכל? שאתה באמת חווה ספק האם השכל צודק או לא. שאני אומר, אולי ההפך הוא הנכון. כל מה שהשכל שלך אומר, אתה אומר, אולי ההפך הוא הנכון. אבל זה גם חלק מהשכל. לא, אבל תתיל ספק בלוגיקה של עצמך, בהכל. עד המוחלטות האחרונה, אז אתה תגיע לאמת האובייקטיבית. אתה תבין שגם השכל זה רק ביטוי, זה לא מוכרח. זה שאתה בטוח על משהו בשכל, שהלוגיקה ממש, זה לא מוכרח. בכל, שזה מה שאני מוביל את הבן אדם. שהוא יחווה את השכל בצורה אחרת, שלא יחשוב שמה שהשכל אומר זה נכון. אז מה אם השכל אומר לך ככה? הרבה פעמים השכל שאמר לי דברים ובסוף תכלס. אז אני אחדד לך, כל מה שהשכל שלך אמר לך אי פעם זה תכלס לא נכון. כל הקונספט של השכל הוא על חשיבה של הפרדה בין טוב לרע, של מקום וזמן. עכשיו, כל מה שאני עושה בתהליך, זה מנסה באמצעות השכל להעלות אותך מעל השכל. מה הכוונה? אני בעד שאתה תגיע לאין סוף, אבל רבי נחמן אומר, אתה רוצה להגיע מעל השכל, אתה רוצה להיות באמונה. רבי נחמן אומר, רק מי שעובר את כל החוכמה, ומגיע לכתר, ומגיע לאין סוף, רק הוא מגיע לאמונה נגד השכל מעל השכל. מה הכוונה? הכוונה היא שבשכל האנושי, אתה לא מבין שיש ואין זה אחד. לכן קוראים לזה אמונה. לא כי זה לא נכון.
כי אתה לא מבין את זה. באים למשוגע, אומרים לו, תאמין שאתה לא פיל. עכשיו, הוא אומר, אומרים לו, תאמין שאתה לא. הוא לא מסוגל להבין, אז אומרים לו, תאמין. אבל האמונה האמיתית היא לא שקר. היא שכל מאוד גדול, כשאתה לא מסוגל להבין אותו. לכן רבי נחמן אמר, שבן אדם מבין את כל מה שהוא יוכל להבין, אז הוא זוכה לשכל הנקנה שנקרא אמנה. אמנה? אמנה, כן. מה זה אמנה? אמונה. זאת אומרת, רבי נחמן אמר, אתה רוצה מה זה אמונה, אתה קודם כל צריך את כל השכל, ואז אתה תקבל שכל חדש, שעבור המשוגעים קוראים לזה אמונה. מה זאת אומרת שאמרת לו שכל מה שהוא חשב לא נכון, באותה מידה זה נכון. אבל זה נכון, בתנאי, היא שואלת, למה אני אומר שכל מה שהשכל שלך אמר? התשובה היא שאם אתה חושב, כשאתה חווה מקום בזמן, כל מה שאתה חווה זה מקום בזמן, הפרדות. אז לכן אמרתי לך, אתה תמיד טועה. אבל אתה תמיד טועה כי יש שני ההפכים, כי זה גם נכון, אבל גם ההפך שלו נכון. מצד האמת, גם כל מה שהשכל שלך אומר לך נכון, אבל גם ההפך שלו נכון. אתה לא רואה את כל התמונה הכללית. כן. האמת, גם כל מה שהשכל שלך אומר לך נכון, אבל גם ההפך שלו נכון. אתה לא רואה את כל התמונה הכללית. כן. עכשיו, לכן כל המהלך כולו הוא פשוט. אני באמצעות השכל, עכשיו הדעת אומרת לך, תעזוב את השכל, נגד השכל, מעל השכל, אי אפשר להביא כל מיני סיפורים. אבל אתה רגע אומר מעל השכל. אבל לא, אבל אמרתי לך איך להבין, לא, מעל השכל זה לא הפוך, מעל השכל, לא הכוונה שאתה אמור להיות נגד השכל. הכוונה שאתה אמור לעלות מעל השכל, כאילו אתה אמור להשתמש בשכל, השכל זה שולם, תטפס בשכל, ואז תבין את מה שיש מעל השכל. זה לא במקום השכל, זה לא נגד השכל. זה לא עוד שכל. זה עוד שכל, אבל זה שכל. זה מה שקוראים לו הערה? זאת אומרת, כן, לצורך. המצבים האלה שקוראים להם... לא מצבים, אנחנו לא אומרים מצבים. מצב, אחד ראשון ואחרון. שנקרא הערה? שהוא הראשון ואחרון, אין לפניו ואין אחריו. שבו אדם בעצם חי ב... מבין. מבין. מבין, ואחר כך איך הוא חי, זה כבר תוצאה. בעצם חי בהבנה. אם פעם אחת, תבין, כשאתה רואה מולך שולחן, ואתה מתלבט איזה שולחן לקנות בחנות, אתה חווה דיכאון מצד האמת. אתה אומר, אני מוגבל, אני לא יכול לקנות את כל השולחנות. יותר גרוע מזה, גם אם אני אקנה את כל השולחנות, אבל אין לי בו זמנית את כל היתרונות של כל השולחנות. ואתה לא יכול, וגם אם אני אגיד לך את השולחן הכי טוב בעולם עם כל היתרונות, אתה אומר, כן, אבל השולחן הזה אי אפשר לאכול אותו, אי אפשר לישון עליו, אי אפשר... אתה לא יכול בישות אחת להכניס, והשולחן הזה אני לא יכול להשתזף בשמש שלו. אתה לא יכול בישות אחת להכניס את כל היתרונות. עכשיו, אם אתה פעם אחת בעיניך, בעיני שכלך, תראה שהכל אחד, תבין את המציאות עד רמה כזאת שתבין שכל מה שנפרד הוא אחד בו זמנית, אז כשאתה תחווה את כל הנפרדות אחרת, אתה תראה שולחן, אתה תבין מצד אחד זה הכל אחד, מצד שני יש גם צמצום, וטוב שיש צמצום, כי צריך צמצום כזה שאתה אינטראקציה של העולם. אתה תחווה את הצמצום כשאתה רוצה אותו, לא שכפו אליך את הצמצום. תבין שאתה... כי הכל זה צמצום. זאת אומרת שזה התפקיד של השולחן והוא לא צריך מעבר לזה? או שזה לא... כן, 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 זה טוב שיש רע, זה החלום. ככה השולחן הזה, לא? לא, אני אסביר לך למה לא. כי אתה, אני אומר לא כי על הפרינציפ, כי אתה מנסה להוציא הגדרה ממני. אתה תלך, תגיד, אוקיי, ככה זה השולחן. תהיה לך רע במשהו, תגיד, טוב, ככה זה. נכון? זה מה שבעצם ניסית לעשות. אתה מנסה להגדיר את מה שאתה יכול לאחוז אותו. אני בעצם חושב, כשאני בעצם מכיר בעניין מוצרים, שבאים לקנות מוצר באמת, אז לפעמים יש מוצר שהוא... אתה רוצה באמת שהכל יהיה מושפע, וזה לא תלוי בי בכלל, זה תלוי בחברה שתכננה את זה. אם המעצב מתכנן ישר... אתה כבן אדם בעיקרון מוגבל בהכל. כשאתה רוצה להדליק, כשאתה צריך להגיע למסגה נגיד, ואתה גבוה לך, זה גם נקרא שאתה מוגבל. בכל דבר אתה מוגבל. זה שיורד גשם בחוץ וזה מפריע לך, זה לא נקרא שאתה מוגבל. תראה, גם שלבים, לא כולם בעצם, סתם, אני שמכיר את התחום, אני לפעמים יודע מה לקנות. פעם היה לי יותר קשה, והיום אני קונה את זה במהירות יותר, כי אני יודע מה טוב ומה טוב. אוקיי, אבל עדיין אתה מוגבל. אתה לא יכול לקנות במוצר אחד את הכל. נכון. אז אתה מוגבל. אז אני מוגבל. אז זה רע מאוד, זה גרוע, זה דיכאון. אבל גם כסף מוגבל. זה אותו דבר, מה אכפת לי למה? בשורה התחתונה אתה מוגבל. נכון, אתה מוגבל בזה שאתה לא חי לנצח, אתה מזדקן, אם אתה מתקרר אתה נהיה חולה, מוגבל בהרבה זרים. בעצם מה אתה אומר? מה רע בעיניי? מה רע בעיניי בעולם? הכל, הכל רע. יש איזה מסלול שלומדים אותו, איזה ידע מסוים. כן, הבנה. שבעקבותו אני יכול להגיע למצב שמה? שכל מה שאני רוצה יתגשם, או שכל, שאני אהיה שמח בחלקי... לא, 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 לא. אז מדובר פה על הבנה. זה לא עניין של טוב. מעכשיו, שאירה, אני אגיד ככה זה. זה לא עניין. עניין הוא הבנה. אם תבין
שזה גם אחד וגם נפרד, שזה גם אחד וגם שתיים בו זמנית. זאת אומרת, לדוגמה, בן אדם מתלבט, אם את מי להכיר, את זאת או את זאת, אם אני מכיר אותה להתחתן או לא להתחתן, יש לו תמיד הפרדה. אם אתה היית מצליח להבין שכל המקום וכל הזמן זה מיכל דבר אחד, שאין הבדל בין שום מקום לשום זמן, באמת היית מבין את זה, לא, משהו לא מסתדר, ובו זמנית גם יש מקום וזמן, אם אתה מצליח להבין את זה, זה היה משנה את החוויה שלך, את העולם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהיית ממשיך להיות בצמצום, אבל בא לך טוב. לא שמח בחלקך, לא קשור בחלקך. מה זאת אומרת בחלקך? כי הכל זה שלך. כשאומרים שמח בחלקו, הכוונה שאומר, זה שלי וזה טוב לי. לא, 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 לא. הכל שלי וזה טוב לי. אבל אתה באמת תחווה שזה שלך. לא בכאילו. אתה באמת תחווה. באמת, זה לא ברצינות. למה אנשים רוצים לדעת מי שתחליט? יפה, מה נותן תכלית? שזה גורם לך להרגיש טוב, כי אתה מבין למה אתה סובל. כשטוב לך, למה אנשים שואלים מה תכלית החיים? כי אז אתה מבין למה אתה סובל. כשבן אדם טוב לו, הוא לא שואל מה התכלית. כשרב אומר, רגע, מה התכלית? למה צריך לסבוע? למה אנחנו עובדים כל כך קשה? הוא רוצה להבין למה הוא סובל. והשאלה מהי התכלית מובילה אותך להבנה שזה אחד. מה זאת אומרת אחד? שמצד האמת יש ואין תכלית זה אותו דבר, אם איכשהו תצליח להבין את זה, אז תחווה את זה, ואז יהיה לך טוב. עכשיו, אני אגיד הפוך. בן אדם, למה בן אדם סובל? כי יש לו תכלית. בן אדם סובל כי יש לו תכלית. קודם כל הוא מציב תכלית. קודם כל הוא מציב תכלית, ואומר לעצמו, אני רוצה להגיע לזה ולא להגיע לזה. תבין, בן אדם שאין לו תכלית לא יכול לסבוע, אנחנו מסכימים על זה? כן. אם אין לך שום תכנית, אין לך שום מטרה שסבול. בן אדם שלא מרגיש שלא. נכון, אין לך לאן להגיע, הכל טוב לך באותו מידה. אין לך רצון, מה זה רצון? בלי רצון אין סבל. גם רצון לתת, להעניק, זה גם סבל. לשאיר פה, כל רצון, גם אומרים, אלוהים מאוד רצה לעזור, זה נקרא שהוא סבל. אמרנו שבמילה רצון עצמה, גלום שם החוסר. נכון. לכן, כל תכלית זה סבל. אז האדם שואל מה התכלית, אבל אם הוא לא ישאל מה התכלית, אם לא יהיה תכלית, גם לא יהיה סבל. בכל מקרה, רק נסכם את העניין, אחר נמשיך את הדברים הנוספים. כל מה שאני בעצם מנסה לעשות, זה להביא את האדם ליכולת לחוות שני דברים הפוכים. בו זמנית, שהוא גם בו זמנית יהיה בעולם של סיבה, תוצאה, תכלית, אין תכלית, טוב, רע, אבל גם בו זמנית, הוא יבין שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר, אוקיי? כן, מה המשכנו? שאלה ראשונה, או אחת? אתה עכשיו תשאל את מה שבא לך. תראה לך קודם עוד שאלה, מה שבא לך לשאל. אז השאלה הראשונה, בעצם, אתה בעצם למדת הרבה... למדתי מה שלמדתי, מהרבה תחומים. אוקיי, ובעצם אתה... אנשים דתיים, חכמי היהדות. למדתי גם בחכמי החוסר יהדות. חוסר יהדות? למדתי מכולם. אז אני אומר, למה יש לך איזו נטייה להיות אנטי יהדות? שבעצם את הייחודיות של החוכמה שלך, או... מהם. אני הפוך מהם, זה לא יכול להיות מהם. למדת מהם, מהימים עבר, לא דווקא מהרבנים שלהם. איך יכול להיות שהייחודיות שלי... כן. שיהיה בהם אם אני אומר הפוך מהם. שישי, כן. אני אומר, לא היית יכול לדבר היום על מה שאתה מדבר, אם לא היית אולי בא מהעולם ההוא. לא באתי מעולם, באתי בכל העולמות. ומשלב את זה, בדיוק, אבל משלב את זה גם עם העולם המערבי. אני אסביר לך משהו. ובעצם אם אני אלך ועכשיו בארצות הברית, ברוב הסיכויים במדינה המערבית, סיכויים במיוחד שאני אמצא אולי אדם, או שכן דווקא, גם שם יש יהודים חרדים, שחוכמה כזאת שהיא שילוב של חוכמה יהודית, וזה גם אם אתה לא, אתה אנטי, עדיין זה שילוב. זה עדיין... יש בך אלמנטים יהודיים, אם אלמנטים... אני אענה לך תשובה, זו. אתה תופס אותי, וגם נוסיף לזה מה ששאלת אותי בהפסקה, למה אני לא נותן קרדיטים, וכו' וכו', בסדר? אתה פשוט תופס אותי בצורה שגויה. אתה פשוט לא מבין אותי. אתה לא מבין עם מי אתה מדבר עם רכאות. בסדר, בסדר, אתה מדבר עם אליעד, עם אליעד, נעים להכיר. אז בוא, אני אסביר לך את העניין. נגיד שיש בעולם 3,000 עוד שיטות שלא מכיר אותן, בסדר? יש הרבה נושאים שאני לא מכיר, כל מיני שיטות, תמציא שם של שיטה, הנה לא מכיר, בסדר? אני עכשיו יכול ללמד אותך בשיטה הזאת, גם בלי להכיר אותה.
אז למי אני אתן את הקרדיט? בכל שיטה אני יכול ללמד לך, מה שאתה רוצה. כל הפילוסופיות הסיניות שיש בעולם, הצורפתיות, מה שאתה רוצה, איזה מה שאתה רוצה אני יכול להסביר לך. ללמד אותך למה זה נכון, ולהסביר לך למה זה לא נכון, להסביר לך אולי זה נכון, מה שאתה רוצה אני יכול להסביר לך, כל תחום שאתה רוצה. כל ספר אני יכול להסביר לך, אז למי מגיע הקרדיט? בוא אני אסביר לך משהו פשוט. קודם דיברנו בהפסקה, כי ימה הפסקות מעניינות עבור אלה שלא באים, תדעו אתם מפסידים להפסקות. בהפסקות קוראים הרבה דברים מעניינים. הדברים הלא פורמליים, למרות שהם לא פחות לפני הבריאה. לפני הבריאה, לפני הצמצום, יש דברים מאוד מעניינים. פיקנטריה. פיקנטריה. כן. כל הרכיביות הקטנות, הזה. בקיצור, אז ככה. דיברנו על הנושא של כל מיני אנשים שהם מקובלים, במרכאות, מקובלים. מה שמקובלים, שהם מקבלים אותם. אוקיי, מקובלים, סתם, זה תרתי משמע. מקובלים, הכוונה, שלומדים קבלה, שכשהם מלמדים אותך, אמרו לך, חוכמת הקבלה אומרת ש... תורת הקבלה אומרת ש... מקובלים. כל דבר שאתה זה, המקובלים אומרים, לא משנה. כל הזמן הם נאחזים בקבלה. עכשיו, כמובן שזה גרוע כמו הדתי שנאחז בספר, שאומר לך, מה זאת אומרת? כתוב, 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 כתוב. אחר כך נשאל, אז למה אני אומר רבי נחמן אמר? ואז אני אסביר לך, ואז במילה גם תבין מה ההבדל. הנושא פשוט. אחד הדברים הכי בזויים בעולם זה בן אדם ששואלים אותו שאלה, ואז הוא אומר לך, לפי תורת הקבלה, זה לפי תורת הקבלה, לפי מה אתה? מה האמת? יש אמת? כן, האם אתה יודע את האמת? אם אתה לא יודע את האמת האובייקטיבית, תגיד, אני לא יודע. אל תבלבל את המוח לפי הקבלה, לפי הנצרות, לפי היהדות. אולי הם טועים. אולי הם טועים. רגע, שנייה, אני רוצה להגיד עוד משהו. נגיד, יש נגיד, נגיד שלט ברחוב, הרצאה, חוכמת ההנאה לפי היהדות. חוכמת הזה לפי היהדות. מה זה לפי היהדות? לפי האמת. מה האמת? מה זה מה היהדות אומרת? מה אכפת לי מה היהדות אומרת? מה האמת? אף אחד בעולם לא אומר לך, תקשיב, ככה זה האמת, אני אומר לך את זה, בלי להיות תלוי באף אחד, כי ככה אני אומר לך, ועכשיו תבדוק, בוא נראה אם זה נכון או לא. כולם נשענים על משהו אחר. אם הייתי יושב פה כמישהו שמייצג את האחרים, אז הייתי אומר לך, תקשיב, אז כל הזמן הייתי מנסה להסתמך, אתה יודע? ובזוהר כתוב ככה, ובאסלאם כתוב ככה, ובקוראן כתוב ככה, ובקבלה כתוב ככה, כי אני לא מספיק, אני לא בטוח שזה נכון. אבל אגב, זה כתוב כמה, כתוב גם בקבלה, הקבלה, זה. אבל זה גם קשקוש. אם אתה לא בטוח, זה מה שאתה מאמין. אם אתה לא בטוח, זה מה שאתה טיפש ומשקר את עצמך. למה מי שלא בטוח הוא שקרן? כי להיות בטוח פירושו להיות איש אמת. בינם שהוא אמיתי עד הסוף, הוא מבין את המציאות והוא בטוח באמת. כי הוא באמת מבין. כשאני אומר לך משהו, מי אמר שזה נכון? אני אומר לך שזה נכון. מה זה מי אמר? אני אומר לך שזה נכון. אתה לא צריך להאמין לי, אתה יכול לבדוק, לראות גם אתה, מי אמר שזה נכון? אני, ואם תבדוק, גם אתה תגיד שזה נכון. זהו, לא צריך קבלה, ספרים, סיפורים. לכן, אין משמעות למי אמר. כי זה לא, אני לא אומר לך מה אמרו, אומר לך מה אני אומר. אז זהו. זה לא מה מישהו אמר. לא רק זה, שאני גם אומר לך הפוך, שאני אחדד משהו, נגיד רבי נחמן. אתה, כן. ללמוד לך זה טוב. אבל, אדם שרוצה לדעת, והוא רוצה להדגיר את עצמו. אז הוא אומר, רגע, לפני שאני לומד מהעלייה, נגיד אדם חילוני, בור, אולי כתבי הפילוסופיה, קצת דעת לא יותר מדי, אבל בעליין נותן לו את שפע החוכמה דרכו, או הרבה דברים להגיד. כיווני מחשבה. כיווני מחשבה. אוקיי. והוא אומר, רגע, אני רוצה לדעת מה הרב במה, מה הוא... שילמד, אני בעד. זהו, אז גם... ברור שאני בעד. עכשיו, נזכר שכן, אז... ברור שאני בעד. אז כן. אני בעד שבן אדם ייכנס לספרייה, יעבור את כל הספרים, מהראשון עד האחרון, כל מה שהוא לא מבין או לא יודע, שילמד אותו. אוקיי. וברור שאני בעד. מה זאת אומרת? ואני מבטיח לו שאם הוא יעשה את זה יותר מהר, הוא גם מבין אותי יותר. זה טוב. ללמוד... ברור שזה טוב. להרחיב את הדעת? ברור. למה סתם טוב? זה... אין ספק. יותר מזה, אני גם אומר לך, אם עכשיו היה ספר שמסביר למה אני טועה בכל מה שאמרת, למה הפוך מכל מה שאמרת, אני גם יודע אותך לקרוא אותו. ברור. עד רבה, אני מעודד כל אחד ואחד לקחת מה שאני אומר ולנסות להוכיח שזה לא נכון. ולמה אתה... שזה אני רוצה לחדד, כן. למה אני, עוד אני אחזור לנקודה ראשונה, למה אני אומר אני היחיד החכם בעולם? זה בדיוק מה אני שואל. אתה לא יגיד אותך. לא, אז אני אגיד לך למה. אני אסביר לך למה. כי יש דבר אחד שאף אחד לא יכול לעשות נגד זה. להוכיח שאני טועה. אז
יכולים לעשות מלא דברים. להגיד אתה גאוותן, שחצן, משוגע, טיפש, שקרן, אוכל, מה שאתם רוצים. אבל יכול להוכיח שזה לא האמת. לא יכול להוכיח. כי כדי להוכיח שאני לא היחיד בעולם החכם, קודם כל צריך לדעת מה זה חוכמה, מה זה אמת אובייקטיבית, ואחר כך להוכיח. מה אני עושה באתר? באתר אומר מאשימים. ככה, ככה, אני אומר לו, תקשיב, יש דבר אחד שאתה לא מסוגל לעשות. האם אתה מסוגל להוכיח באופן מוחלט שאני טועה? עכשיו, כעיקרון הוא לא יכול. למה הוא לא יכול? כי אי אפשר להוכיח שום דבר באופן מוחלט. וכשאתה מגיע למוחלטות, אולי אף אחד לא יכול להוכיח באופן מוחלט שאני טועה, כי אי אפשר להוכיח שום דבר באופן מוחלט. אז אתה יכול להוכיח שמישהו אחר טועה? אני יכול. אני תמיד יכול. כעיקרון יכול. ואתה לא יכול להוכיח שאני לא יכול. אל תסתכל. אנחנו נעבוד על זה, אני אתגר. רגע, לא, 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 אבל יש פה משהו, רגע. אני לא אכפת לי משיווקי, אז לא. תכף נדבר על זה, שנייה, אני רגע רוצה לחדד את העניין. אני רוצה לגרום לבן אדם לנסות להוכיח, הוא אומר, אני עכשיו יוכיח לו שהוא טועה. יוכיח לו. ואם הוא באמת ינסה להוכיח לי שאני טועה, עזרתי לו. למה? רגע, למה עזרתי לו? הוא צריך לעבוד את האמת. כי הוא יהיה חייב לגלות מה האמת המוחלטת. וכשהוא יגיע לאמת המוחלטת, הוא יהיה מאושר. ואני, זה לא משנה בכלל, זה, אני כעיקרון אומר על הפרינציפ. הוא אומר לי, מה כולם, מה רוב האנשים, אם רוב האנשים היו אתאיסטים, אז הייתי אומר שהדת נכונה, בסדר? רוב האנשים דתיים, אני אומר שהדת לא נכונה. זה לא משנה, זה רק כדי לאתגר אותך. שניהם לא נכונים, או שניהם נכונים. מישהו שאל אותי, האם אני אתאיסט? אמרתי לו, אני לא יכול להיות אתאיסט. אני לא יכול להיות אתאיסט. למה? כי אתאיסט זה הגדרה. זה אומר שאני חושב X. אני אבל לא חושב X, אני חושב שגם ההפך של X נכון. לכן בהגדרה אני לא יכול להיות אתאיסט. אתה שקט. אני לא קשור שקט. אני עושה, אני זורם, פעם אני אגיד לך רעיונות אתאיסטים, פעם אני אגיד לך רעיונות של אמונה נגד הסרט. אני אתן לכם עוד דוגמה, יש נגיד באתר הרצאות שמוכיחות שאלוהים לא ברא את העולם יש מאין. יש הרצאות שמוכיחות, הוכחה חותכת שאלוהים לא ברא את העולם, שאין אלוהים וכו' וכו' וכו'. ואיך אני מוכיח שאין אלוהים? איך אני מוכיח שהוא לא ברא את העולם? מוכיח שהוא לא ברא. מוכיח שאין אלוהים. איך? כל מה שאני עושה, אני מסביר לך שלוגית לא יכול להיות שהוא ברא. לא יכול להיות שהוא ברא לוגית. אתה יכול להוכיח לי שהוא לא, אתה יכול להוכיח לי שהוא כן. נכון. לא. אני יכול להוכיח לך שהוא לא. אבל אחד ההצלחות שלו... לא, רגע, רגע, רגע. אבל כשאני, אני רוצה לחדד, אבל כשאני מוכיח לך שאלוהים לא ברא את העולם כי זה לא לוגי, אני בכלל חושב שזה נכון למרות שזה לא לוגי. תבין? זה דבר מפוכו. אבל אני רוצה שתבין שזה לא לוגי. רגע, אתה יכול להוכיח שהוא כן? לא צריך להוכיח. להוכיח זאת פעם לוגי. ברור? לא, להוכיח שהוא ברא את העולם אי אפשר. איך אפשר להוכיח ש... לידוע שדתיים הוקפסו, או הדת נתפסת במקום שבו אי אפשר להוכיח אם יש או אין. שאתה לא יודע להוכיח אם יש או אין. כי אי אפשר להוכיח שאין. כי לא מצאו מי שהוכיח שאין. אז אני מוכיח שאין. הסרטונים ביוטיוב זה הסרטונים ביוטיוב שהוכיחו. מה זה הוכיחו? לא הוכיחו. רבי נחמן... בחלק א' בתורה סמך ד' הוכיח שאין אלוהים. ושהוא לא ברא את העולם יש מאין. הוכיח. ואמר שלשום רב אין תשובה ושגם משה רבנו לא תשובה והוכיח. שומע? איך אתה? תורה סמך דלת? חלק א', בליקוטי מאורן, בתורה סמך דלת, רבי נחמן הוכיח שאין אלוהים. למה? כי הם אומרים, כי הוא אומר... ושאם יש אלוהים, אז הוא לא אלוהים. כן, כי כל עוד אתה מוכיח את זה ומקדים את זה, הוא לא אלוהים, זה הכל. נכון, אבל... נכון, עיקרון. למה אמרת ש... רגע, אבל אני רוצה לך להוסיף. אני כן מצטט אבל את רבי נחמן. למה אני מצטט אותו? מאותה סיבה... שרבי נחמן ציטט את חזל. רבי נחמן חשב שחזל טיפשים. אבל הוא ציטט אותם. למה הוא ציטט אותם? כי בספר המידות רבי נחמן כתב, אם אתה רוצה להגיד משהו ואתה יודע שלא ישמעו לך, תגיד את זה בשם מישהו אחר. זה מה שהוא אמר, אמר, בכתוב בפירוש, אם אתה רוצה להגיד משהו ואתה יודע שלא ישמעו לך, תגיד את זה בשם מישהו אחר. אז זה רק כדי, עכשיו, אבל אני אומר בפירוש, כי אומרים לי, אולי לא הבנת את רבי נחמן נכון. אז זה, אז גם הוא טעה. לא מאיים עליי, אז אם לא הבנתי אותו נכון, אז הוא טעה. אין פה אפשרות. מה שאני אומר זה נכון נקודה, כי ככה, תבדוק, תראה. עכשיו, אני גם אומר, אתה יודע, גם רבי נחמן חשב כמוני. הוא היחיד שאני מוכן להגיד שהוא חשב כמוני. מסיבות כאלה ואחרות. בכל מקרה, אני לא מבוסס עליהם, אתה מבין את העניין? מאיפה בא הרעיון, שזה סתם היה איזה הערה שולית, שמשה ראה את השטן ולא את אלוהים? אז אני אגיד לך. לעצבן לי שזה. לא, בכלל לא. אז אני אסביר לך.
אז אני אסביר לך. ככה, כשאני אומר שאני אוכיח שאין אלוהים, כי זה לא לוגי, אני בעצם בסך הכל מסביר, זה בעצם לא הוכחה, כי מי אמר שהלוגיקה נכונה? אני בעצם מסביר שתדע לך שתפיסת האלוהים היא אמורה להיות, היא לא לוגית. זה הכל. עכשיו תגיד, האם אני מקבל את זה או לא מקבל את זה? אבל אם אתה באמת מקבל את זה, שיש אלוהים וזה לא לוגי, זה בעצם משנה לך את כל החיים, בעצם משנה את כל העניין. אוקיי, עכשיו, הרעיון של השטן הוא רעיון אמיתי. כשאני אומר לך שמי שנתן את התורה זה היה השטן, זה לא כאילו בהפוכה. קודם כל, ברמה הלוגית, מה עושים הדתיים? הם אומרים, תקשיב, החילונים מטומטמים, האתאיסטים, אומרים, אין אלוהים, הכל נוצר מכלום, וזהו, והם סתם משוגעים, מה, יש להם יצר הרע, קשה להאמין, הם סתם פסיכים, אבל אנחנו, מה, הכל נוצר מכלום? לא יכול להיות. בסדר? יש פה הרבה אפשר להרחיב על העניין, שבכלל כן נוצר מכלום, וזה בכלל כן, לא משנה. כל מכן, כל הזמן דו שיח הרשיים, אומרים, יש אלוהים, אין אלוהים, אין אלוהים. אני אומר, עזוב, עזוב, עזוב. ואז הם מתווכחים, יש תורה, אין תורה, תורה חכמה, לא חכמה, נבואות התגשמו, לא התגשמו. אני עושה, עוקף את כל המהלך. מה אתה רוצה? יש אלוהים? יש. מה אתה רוצה? נתן תורה? נתן. יצא ממצרים? יצא. התורה יש בה עתידות? עתידות. מי כתב אותה? אלוהים? מה שאתה רוצה, מסכים איתך? לא מתווכח. אתה לא צריך להוכיח לי שיש בתורה דילוגי אותיות? יש, רק בה. בסדר, בעיתון אין, בה יש. עתידות? יש. מה שאתה רוצה, יש. אבל אני עושה, עוקף את כל המהלך. מה אני אומר? מי שנתן את זה, זה היה השטן. כולם ראו אותו, היה 600 אלף עדים. אבל הם ראו את השטן. עכשיו, אתה לא יכול להוכיח שלא. כי אולי באמת זה שטן, אתה יכול להוכיח שלא. מה זה, איך אתה יכול להוכיח? מה? והם היו פתוחים שזה אלוהים. אז השטן ממש עבד עליהם. נכון, לא, אבל איך לא פגשת את זה בפעם? כל שכן, כל שכן, שבתורה... לא, זה היה שטן בכלל. זה לא אלוהים, בכלל לא קשור אלוהים. היה שטן. שהוא חכם מאוד גדול, למה? בוא נתמנק. הוא נתן את עשרה דירות. ברור, את כל התורה, את הכל, את הכל, כל הספר הזה זה משהו. כן, אבל אפשר לחשוב, פשוט יכול לחשוב, שאתה אומר בעצם כל עשרה דירות זה של השטן, אתה צריך לעשות הפוך. אני לא אמרתי, אם השטן יגיד לך לאכול, אז אתה לא צריך לאכול. לא. אתה צריך לא להאחז בזה. יש גם בתורה הרבה דברים הגיוניים, זה לא צריך לעשות הפוך. אבל שנייה. שנייה. בתורה עצמה. זה טיעון כזה של להראות שאפשר גם... לא. זה טיעון שלך או שזה משהו ש... זה טיעון שלי. אוקיי. שאני המון זמן לקח לי להבין אותו. אני רוצה... אני... לא, זה... מי אמר שאת התורה נתן השטן? אני אבל תכף אסביר לך. תקשיב שבאמת נתן. אבל בוא תתרכז. בתורה עצמה כתוב שמשה לא ראה את אלוהים. אז אם משה לא ראה את אלוהים, אז למה שאני אמין שזה אלוהים? אם בן אדם אומר לך, תקשיב, די, אלוהים דיבר איתי, אבל לא ראיתי אותו. לא, ראיתי את התחת שלו. אמר לי, רצי, אמר לי, אני יכול לראות אותך? אמרתי, אמר לי, לא, אי אפשר לראות אותי. סליחה, מה זה, למה? אז כולם, תקלוט את זה, כמה אנשים משוגעים, הם מאמינים למישהו שמדבר בשם אלוהים, ושום אומר לך, לא ראיתי את אלוהים. א', אמר לי, רצי, אמר לי, אני יכול לראות אותך? אמרתי, אמר לי, לא, אי אפשר לראות אותי. סליחה, מה זה, למה? אז כולם, תקלוט את זה, כמה אנשים משוגעים, הם מאמינים למישהו שמדבר בשם אלוהים, ושום אומר לך, לא ראיתי את אלוהים. א', פה אתה יודע על מה פיזית שראה, היא ראה בעיניים. הוא אמר שהוא לא ראה, אמר לא ראה, אמר, היא לא נראה לי, אמר, אני ראה נראה את כבודך, אמר, לא תוכל לראות כבודים, ראית את אחריי פנה לראו, לא יראה נאדם לך, אמר, אמר, אני מודה לך, אני, כאילו משה אמר, אני מודה, לא ראיתי את אלוהים. אז למה תאמין לו? הוא אמר שהוא לא ראה את אלוהים. לא, כי זה ספר מאוד חכם, לא יכול להיות שרק אלוהים כתב אותו. לא, לא, השטן כתב אותו. זה שהוא מאוד חכם, זה אומר, חייזרים כתבו אותו, יודע מה? יש חייזרים שאומרים שלא רק אלוהים כתב אותו, שיש שכתובים... לא, לא, אנחנו מדברים, לא, אנחנו מדברים, לא, לא, לא. אתה חושב שהוא יתעסק ב... תחשוב שנניח, אני דוגמה מאמין שבכל זאת יש איזה משהו, לא משנה. אבל זה יותר קרוב למה שזה, שזה הכל, שזה לא, זה לא משנה. אבל לא באמת תעסק באיך, איך באמת כן, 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 כי ככה, כן, כן, כי ככה גזרה חוכמתו התברך. זה מעל השכל, זה אלוהים רוצה ככה. אתה רוצה, אני אצג לך אותם עכשיו, אין בעיה. בסדר, אני לא חושב שזה משהו תעסק. אה? אני לא חושב שזה משהו... אתה לא חושב, תהיה אלוהים. כשתהיה אלוהים, תבין למה חשוב לו שביום שבת... כן, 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 כי המנכ״ל הוא אדם, אז אתה מנסה להבין אותו בשכל, אלוהים זה לא בן אדם, אתה לא יכול להבין אותו בשכל. עכשיו תקשיב, אז דבר ראשון, הוא אמר שהוא לא ראה את אלוהים, נכון? עכשיו, דבר שני, נניח שהוא היה אומר, ראיתי את אלוהים. נניח.
ונניח שכולם היו אומרים ראינו את אלוהים והוא הוכיח לנו שהוא אלוהים. זה עדיין לא הוכחה שזה אלוהים. אתה ראית מישהו שחשבת שהוא אלוהים. אתה יכול להגיד באופן אובייקטיבי, הרי זה תמיד סובייקטיבי. כל שכן בקל וחומר שהדבר היחיד שהדת לא עושה, זה לא שואלת מי ברא את אלוהים. זאת אומרת, זו שאלה פתוחה. אז מה, נכון? הדבר היחיד שהם לא חוקרים זה מי ברא את אלוהים. זו שאלה פתוחה, שאלה בלתי פתורה. מי ברא אותו, איך הוא נוצר, לא, מה על הזמן, כן, עוד. אז יכול להיות שבעצם יש... אז מה אני עשיתי? אז מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אני השתמשתי במנגנון שלהם נגדם. אמרתי, אוקיי, הוא לא ראה את אלוהים. הם, הדבר היחיד שהדתיים לא חוקרים, שאסור להם לחקור, זה מי ברא את אלוהים. יבואו חוכמולוגים ויגידו... כן, אסור, אתה לא יכול לשאול מה לפני הבריאה. עכשיו יבואו חוכמולוגים ויגידו שמותר, אי אפשר. לא באמת חקרו את הנושא. אוקיי, גם בקבלה וזה, אומרים מכאן ולמעלה, אין לך רשות להרער. מי שמסתכל בזה, טוב לו שלא בא לעולם. כל מיני כאלה, כן? כל מיני שטויות. עכשיו תבין, הם החוכמולוגים האלה, בית הלל ובית שמאי, שהיו חז"ל, חשבו, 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 שנה שלמה הגיעו למסקנה טוב טוב לבן אדם שלא נברא. עכשיו תקלו, אתה לא אם בראת בן אדם, והם אחרי שנה שכל הרחמים, שהם כל הזמן מתווכחים על דבר אחד הם הסכימו, שיותר טוב שבן אדם לא נברא. כאילו תקלוט, על הכל הם לא מסכימים, בית הלל אומרים לך, בית שמאי, אבל על דבר אחד הם הסכימו, ולקחה גם שנה להבין את זה, מה שיותר טוב שבן אדם לא נברא, נוח לו שלא נברא. עכשיו זה נראה לך שהם נורמליים, אלוהים ברא אותך ואתה אומר, אחרי שנה כולנו הסכמנו שנוח שלא נברא, מה זה אומר? שהם משוגעים. אם אלוהים ברא אותך אז נוח שנברא, ואם אתה לא מבין למה נוח שנברא אז אתה טיפש, זה הכל. בכל מקרה, הם לא חוקרים מה היה לפני. רגע, מה הם אמרו? סליחה, אמרו נוח לאדם שלא נברא משנברא, היה יותר טוב שלא היית נברא. עכשיו שנברא אתה זה מצוות. עכשיו, הטיעון שלי הוא פשוט. אין לו חוקרים מה היה לפני הבריאה. בעיקרון לא חוקרים. גם מי שחוקר, אני אראה לו שהוא לא באמת חוקר. הוא לא יודע מה יצר את היכולת של אלוהים, מה יצר את הרצון, לא באמת חוקרים את הנושא הזה. עכשיו, אז מה אני עושה? אז אני אומר, תקשיב, גם אם כולם ראו את אלוהים, כל שכן שלא ראו, תדע לך שהוא היה רק הסמנכ"ל. הוא היה רק המלאך המוות. כי יש מה לעבוד אחד. מה זה גורם לאדם הדתי לעשות? הדרך היחידה שלו להפריך את מה שאני אומר, היא לברר האם יש מה לאלוהים עוד אחד. אומרת, הדבר שהוא לא רוצה לבדוק אותו, מי ברא את אלוהים, אני מאלץ אותו לבדוק אותו. הוא אומר, אתה יודע, נכון שזה אלוהים, אבל יש מה לעבוד אחד. השטן הוא באמת הסמנכ"ל שלו? אולי הוא כוח נגדי? עכשיו, זה עוד לא, אבל אם הוא תחתיו, אז הוא כוח נגדי, מי ברא אותו, מקביל אליו? אם כן, אז גם זה לא אלוהים. אלוהים זה הראשון בשרשרת, אז הוא לא יכול... הוא יכול להיות הלבוש שלו, הוא יכול להיות, נגיד, זה אלוהים, זה הלבוש. תקשיב, אם זה אלוהים, תתרכז. משה ראה את השטן, גם לפי הקבלה, נסביר לך למה, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. זה מה שנקרא זיווג פנים בפנים או אחור באחור. מה הכוונה? יש בקבלה מושג פנים בפנים ואחור באחור, כאילו גב לגב או פנים לפנים. עכשיו מה זה אומר? משה ראה את האחוריים של אלוהים, מה הכוונה? הוא ראה את אחרי, הוא לא ראה את הלפני, הוא ראה את האחרי. מה זה אחרי? אחרי הכוונה שכל, לבוש, צמצום, נפרדות, זה הכוונה אחרי. הוא עצמו אמר שהוא לא ראה את הלפני. אז אם הוא עצמו אמר שהוא לא הבין את הלפני, אז הוא לא באמת ראה את כל התמונה כולה. יותר מזה, גם אם אלוהים נתן לך, בוא נעשה עכשיו עוד כיוון, נגיד שאלוהים נתן את התורה, נגיד שהוא נתן את התורה, אבל הוא רצה שלא תקיים אותה. נתן רק אלוהים, אבל הוא רצה שלא תקיים. זה אומר... שהשטן נתן אותה, מה זאת אומרת השטן? לא, הוא נתן לך את זה כמעשה שטן. הוא נתן לך אותה כדי שלא תקיים אותה, לדוגמה, למה? מה זאת אומרת שכדי שלא לקיים? למה לא יברא חזיר? נגיד שהתורה נכון, למה ברא את החזיר? כדי שלא תוכל, נכון? אז הוא נתן לך את התורה כדי שלא תקיים אותה, כדי לבדוק אם אתה טיפש ותקיים, אז תקבל גיהנום, או שתהיה חכם ולא תקיים ותקבל גן עדן. זה בדיוק הפוך, הדתי שמגיע לעולם הבא נכנס לגיהנום. למה? כי הוא כפר באלוהים. הוא אמר, כי הוא חשב שאלוהים רוצה ממנו משהו. בהפוכה בכלל. זאת אומרת שיכול להיות גם אפשרות שהוא נתן את התורה, אבל הוא רצה שלא תקיים אותה. עכשיו, איך אנחנו יכולים לדעת מה הוא באמת רצה? האם הוא נתן כדי שלא יקיים או כדי שלא יקיים? רק אפשרות אחת. אם תחקור מה לפני הבריאה, אבל למה הוא בכלל רצה? עד שאתה לא מצליח להסתכל על הרצון של אלוהים עצמו, מנקודת המבט של אלוהים עצמו, אתה לא באמת יודע אם הוא רוצה שתקיים או לא. איך חוקרים דברים כאלה? איך חוקרים? על ידי ששואלים שאלות. עכשיו, שנייה. עכשיו אני אסביר לך למה, עכשיו, אחרי כל מה שהסברת, שאני אסביר
עוד דבר, למה השטן נתן את התורה, נקודה. אני הוכיח שהשטן נתן את התורה, נושא פשוט. קודם כל ככה, מי באמת נתן את התורה? אלוהים. אבל זה לא האלוהים של היהודים. מי נתן את התורה? אלוהים שכתב את העיתון של הבוקר, אלוהים שגורם לי לדבר. יש כוח אחד שעושה את הכל, שהוא במסגרת שהוא עושה את הכל, הוא גם נתן את התורה. זהו. אבל זה אלוהים שעושה את הכל, זה לא אלוהים שנתן את התורה ולא כתב את העיתון. זאת אומרת, העיתון לא פחות קדוש מהתורה, אין הבדל, זה אותו אחד. הוא לא התגלה במתן תורה. הוא עכשיו מתגלה, הנה, חדר, הוא מתגלה לנו דרך החדר, הוא מתגלה בכל דבר, כן? הכל הרעיון שמתן תורה איזה נס. מה נס? זה שיש קיר, זה לא נס, מה? כל דבר זה נס. כל דבר זה התגלות של יש מאין. זה שיש לך, זה שמכלום נהיה לך... נס, כאדם זה נס, מה? זה הכי מדהים ש... לא, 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 נכון. לא, אמרת הכי מדהים, אמרת שהכי פחות מדהים. הכל מדהים, הכל מדהים. לא, אני אסביר לך. עצם זה שקיים מקום וזמן שעשוי משום דבר, זה הנס. אתה לא צריך עכשיו, זה לא משנה כמה יש בפנים. נכון. אם יש מקום שיש בתוכו להוות אש בהר או גשם, זה מה זה משנה. אותו דבר, אין הבדל. עכשיו, למה אני אומר שהשטן נתן את התורה? בעצם כל זה נס. אה? אין נס. מה זה נס? מה זה נס? לא יודע, הכל תמונה מאותו כוח, תמיד. מה זה בעצם נס? מה זה נס? נס פירושו שאתה לא מבין למה זה קורה, אתה אומר זה נס. כן. זהו. שאתה לא מבין. אבל אם אתה מבין שתמיד יש כוח אחד שמה שהוא רוצה קורה, זהו, איפה נס ואיפה לפעמים, אין פה נס. עכשיו, למה אני אומר שהשטן נתן את התורה בכל זאת? אז קודם כל אמרתי, אלוהים נתן את התורה. אבל זה אותו אלוהים שגורם לתמונה להיות על הקיר. עכשיו יש תמונה על הקיר, לא כי תלו אותה, כי עכשיו אלוהים רוצה שתהיה על הקיר. זה אלוהים אחר בכלל, זה לא אלוהים, זה אלוהים שבשבת הוא עובד, שהוא לא ברא את העולם בשישה ימים, זה משהו אחר בכלל. עכשיו, אז למה בכל זאת אומר שהשטן נתן את התורה? כי מי שלא מבין שאלוהים עושה את הכל, והוא חושב שאת זה עשה אלוהים ואת זה לא עשה אלוהים, אז זה נקרא תפיסת השטן. כל הנפרדות, לא רק מי נתן את התורה זה השטן, שאני אלך איתך הפוך. מה אמרתי קודם, אלוהים עשה את הכל? שאני אעשה הפוך. מי עושה את הכל? השטן. אפילו השכל שלך זה מהשטן. אפילו זה שיש מקום וזמן זה מהשטן. כל הפרדה היא מהשטן. זאת אומרת, גם בזה אי אפשר לטעות, אתה מבין? כי השטן נתן את התורה. רגע, מה כל... השטן? השטן פירושו השקר. הנפרדות, ההפרדה בין היש להם. מבחינתי, אלוהים האמיתי זה ההבנה שאין הבדל בין יש להם. כל השאר, מי ברא את העולם? גם השטן. אתה יכול לשאול מי ברא את השטן. מי ברא את העולם? גם השטן. למה? כי רק השטן יכול לברוא את העולם. כי רק אצל השטן יש הפרדה בינו לבין העולם. מצידו של אלוהים, אם הוא באמת אלוהים, הוא לא יכול להגיד אני ברא את העולם, כי אין אצלו זמן. כי הוא לא יכול להגיד זה העולם. מי זה זה העולם? זה הוא. מה זה זה העולם? בכל מקרה, אז הנושא הזה של השטן נתן את התורה, זה יש בזה שכל, זה לא סתם משחק, כן? גם עכשיו אני אסביר לכם עוד דבר. אז אמרנו חג חנוכה, אז אני אמרתי שהחג חנוכה, השריפה שהייתה בירוד הכרמל, זה עונש על זה שדתיים נלחמו ביוונים, המכבים, והסיבה שגם החילונים סובלים, זה בגלל שהם תומכים בחרדים בדרך עקיפה. לדוגמה, מי השם במרכאות, זה לא ברמה באמת השם, אבל מי כאילו השם במחדל? מי שבמפלגות הדתיות. אבל מי אחראי לכך? ונניח שהוא באמת השם, אז מי אחראי, מי השם שהוא השם? החילונים שבחרו בו. כן, מי השם? נגיד ששר הפנים השם, דוגמה, נגיד ששר הפנים באמת השם, והוא גזען, והוא אכפת לו רק מהישיבות, ובגלל זה היה שריפה. נגיד שהשריפה הייתה כי אכפת לו מהישיבות ולא אכפת לו מהמכבי, בסדר? אז מי באמת אשם בזה? אם זה נכון, מי באמת אשם בזה? החילונים שבבחירות עשו, הצביעו בצורה כזאת, שתעשה את המערכת הפוליטית בצורה כזאת, שיהיה מישהו שלא אכפת לו. נכון. זאת אומרת שמי באמת אשם בשריפה? החילונים, איך שלא עושה את זה בסוף החילונים אשמים. עכשיו אני רוצה להסביר את זה מכיוון נוסף. הנושא הוא פשוט, כשאנשים מתלוננים על זה שיש שריפה, זה בגלל שאין להם שכל. כי הם לא מבינים מה התכלית של השריפה, למה הייתה שריפה, מה טוב בשריפה, אז הם מתלוננים. הבעיה בשריפה היא לא השריפה. הבעיה בשריפה היא שאנשים לא רוצים את השריפה. נגיד רבי נחמן לדוגמה, שנשרף לו הבית, הוא רקד. ונשרף לו בית עם כולם, והוא רקד, וזה שמח.
כי היה שריפה, בעיר ברסלב, בעיר ברסלב היה שריפה. כן, לא, הבתים נשרפו. בעיר ברסלב היה שריפה. רבי נחמן התחיל לרקוד ולשמוח, וזהו, ישב על ההר, ראה את הבית נשרף, את כל העיר נשרפת ושמח. תראה מה הוא רואה את הקרמל, שמח. והוא אמר, ברור שאני שמח, מה שאת אומרת? כי הוא חווה שזה התגלות של רצונו. לא היה אצלו הבדל בינו לבין אלוהים. אלוהים רוצה את זה, ברור שאני שמח, מה זאת אומרת? איפה השאלה בכלל? זה קורה, אני שמח. כי זה אני רוצה את זה, זה התגלות רצוני בכלל. אבל זה... והוא אמר שאפילו שהילדים שלו מתים, הוא אומר, אם לא היה צריך להתאבל, לא הייתי מתאבל. אבל זה בעיה אינשית. זה נשמע קצת כמו קירוב. ונכון, והיה כתוב. נכון. ומה היה כתוב שם בפסקה? זה מעל הדעת. לא עוד פעם אתה מעל הדעת. זה הדעת האמיתית. זה מעל הדעת של המשוגעים. אבל זה אומר שזה הדעת שמשוגעים נשרפת, זה הדעת ואומר, זה יופי. גם אם הוא נשרף. הוא מה? גם אם הוא נשרף. בסדר, אבל הוא מסביר לעצמו את זה ברמה... הוא לא מסביר, הוא מבין. זה כאילו אני מנסה לנחם את עצמי ואני שמח. זה בדיוק מה שאמר לי, זה בדיוק לכן תיקנתי אותך, הוא לא אומר, הוא מבין. מה הוא מבין? כאשר אתה תבין. שאשתו והילדים נשרפים והוא רוקד? כאשר אתה תבין. אתה יודע מה כתוב שם בציטוט? בציטוט כתוב שם שכל מה שקורה זה לא אכפת לו כלום, כאילו הוא לא היה בזה העולם כלל. הוא כאילו לא נמצא פה בכלל. זה לא קורה, זה לא עניין, זה כמו סרט מצויר. ומי ידע מה עבר לו בפנים בראש? אני לא אומר, אולי יכול להיות שהוא היה נוכל מאוד גדול. אולי לא נוכל. אנחנו אבל לא מדברים עליו, מדברים על הרעיון. הוא לא מעניין, אולי גם אני נוכל. יכול להיות, אבל זה לא משנה, השאלה מה הרעיון. לא, לא, אני רק אומר. לא, יכול להיות שגם אני נוכל. השאלה מה הרעיון שאני מדבר. על פי הלוגיקה. מה? על פי הלוגיקה של האנשים, רוב בני אדם. כן. יודעים שילדים זה דבר המשכיות, ולא יודע, אוהבים את הילדים שלהם. והאישה גם. או ש... ואז עכשיו בן אדם שרוקד בסדר. אז בעצם, פה אתה בעצם אומר, רגע, אולי כאילו כל הפילוסופיה שלא הולכת ונופלת אם בן אדם רוקד בסך. רגע, אבל אם נשרף לך בתעצוב, מה זה ייתן לך? לא, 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 זה נקרא לנחם את עצמך. לא, לא, אני שואל שנייה. לא, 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 אני רוצה לראות אותך שמח. לא, לא עצוב, שמח. לא, רגע, אני שואל. לא, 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 אל תיכנס לזה, כי אז אתה לא נצמד לאמת, אתה נצמד לתועלת. זאת אומרת, איזה תועלת זה נותן לי? יכול להיות שהוא השלים מהמציאות, כי זה לא היה תלוי בו. לא, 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 לא השלים. שמח. שמח, השאלה הוא באמת שמח. שמח? שמח, ואני אסביר לך גם למה שמח. שלום, שלום. אתה תושב בלי לשאול שאלות, נקודה. המשכנו קדימה. אנחנו עכשיו מדברים על הנושא של השריפה, אוקיי? אנחנו מדברים על הרבה נושאים. אחד מהנושאים שאנחנו מדברים עכשיו זה הנושא של השריפה ביערות הכרמל. ודיברנו בעצם על איך רבי נחמן חווה את השריפה. אז בוא נגיד לך משהו. רבי נחמן אמר שאפילו מישהו שיש לו בעיות בריאות או כאבים בגוף, זה רק בגלל שאין לו שכל. אני אסביר לך למה, כי אם אתה מתחיל להפעיל את השכל שלך, אתה מגיע להבנה שהכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? אתה אומר, מה, שהוא משוגע. עכשיו תראה, רבי נחמן בעיקרון, שאני מוכן לייצג את התפיסה הזאת, לא יודעת כבר אותו. אולי חברת הביטוח, אני לא יודע שמח. לא, לא חברת ביטוח, הוא בכלל עבר דירה. שאני מוכן לייצג את התפיסה הזאת, לא יודעת כבר אותו. אולי חברת הביטוח, אני לא יודע שמח. לא, לא חברת ביטוח, הוא בכלל עבר דירה, הוא בכלל עזב את העיר בעקבות זה, בגלל זה הוא עבר לאומן בכלל. קצת להתפטר משתו מהילדים. לא, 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 עזוב, עזוב, עזוב. זה לא קשור לעניין. לא, לא, בסדר, מבין אותך. יש פה עניין אחר, רבי נחמן אמר, זה או שאני משוגע או שאתם משוגעים. אבל זה לא שאני קצת נורמלי, קצת לא נורמלי, זה או-או. ובכל מקרה הנושא פשוט, האדם הוא משוגע. טוב, אני אתן פה עוד כיוון, כי רבי נחמן בסיפורים שלו תמיד אומר, בן המלך השתגע. הוא תמיד מדבר על בן המלך שהשתגע. אבל מצד האמת, המלך השתגע. מה זאת אומרת המלך השתגע? כי אתה יודע מי אתה? אתה אלוהים בכלל. אני? כן, אתה אלוהים. עכשיו, מה זאת אומרת אתה? מה זאת אומרת אני אלוהים? כל מה שהיה הווה וי, כל מה שהיה הווה ויהיה, זה אתה אחראי לזה. אתה יודע למה היה שרפה בערות הכרמל? מי אחראי? אתה. כי אתה רצית. אתה יודע למה הייתה השואה? כי אתה רצית. אתה יודע למה אנחנו מדברים עכשיו? כי אתה רוצה. אתה יודע למה יש תאונות דרכים? כי אתה רוצה. כל הדברים הטובים, כל הדברים הרעים, זה אתה רוצה. אתה בכלל אלוהים.
אלא מה? שאתה השתגעת גם כן בנוסף לכל, שאתה שכחת שאתה אלוהים. עכשיו, אם אתה זוכר שאתה אלוהים, אתה לא יכול להיות עצוב. אתה מבין? זה לא עניין של, זה לא עניין של מה יעזור לי שאני אהיה עצוב. זה עניין אחר, זה עניין של הבנה בכלל. אבל אולי אלוהים זוכר כשהוא עושה את זה. למה שהוא יבכה? אין אצלו טוב ורע. אין אצלו, מה? אולי הוא בוחר. הוא לא יכול לבכות. הוא מסבך את הבעיה. אני אסביר לך למה הוא לא יכול לבכות. הוא עצוב. אני אסביר לך למה. כי לאלוהים יש בחירה. מה זאת אומרת יש בחירה? בן אדם רגיל, אין לו בחירה בין טוב לרע. כי יש לו חוקיות של טוב ורע, ואז הרגש שלו זה לפי החוקיות של הטוב והרע. אבל אלוהים, הוא נמצא לפני הטוב והרע. הוא המחוקק. הוא מחליט מה הוא ירצה. הוא מחליט מה לרצות. אז איך הוא יכול להיות עצוב? הוא לא יכול עצוב, כל מה שקורה זה הרצון שלו, איך הוא יהיה עצוב? הוא רוצה שיהיה שריפה, למה שהוא יהיה עצוב? ואם הוא עצוב, זה כי הוא רוצה להיות עצוב, לא בגלל שמשהו קרה, כי ככה הוא רוצה. עכשיו אני אחזור עוד פעם לסיפור, אתה קיבלת תשובה? עכשיו אני אחזור עוד פעם לנושא של החנוכה, כי התחלנו בסיפור של השטן, אז אני רוצה להגיד, כאילו שאני אומר באתר, בוא נמשיך עם הסיפור של החנוכה. אז בכל מקרה, אז מה שאמרתי, שהשריפה דווקא קרתה, בגלל האבון של הדתיים, והחילונים סובלים בחטא הצדיקים, כי תמיד הדתיים אומרים, למה הדתיים סובלים? בגלל החטאים של החילונים. אז אני עשיתי הפוך, לא, לא. החילונים סובלים בגלל החטאים של הדתיים, הפוך. עכשיו, למה זה נכון? כי הסבל הוא לא בגלל שאתה שריפה. הסבל הוא בגלל שאתה לא רוצה את השריפה. ואתה לא רוצה את השריפה רק כי אתה דתי. רק בן אדם דתי לא רוצה את השריפה. אוקיי, זה כאילו נשמע כזה קיצוני, אבל אני אגיד עוד פעם, השריפה, הבעיה היא לא בשריפה, הבעיה היא בכך שאתה לא רוצה את השריפה. אנחנו מסכימים על זה ברמה הפשוטה. כן, אם היית רוצה את השריפה, אין בעיה, נכון? נגיד, החיזבאללה מאוד שמח שהשריפה, אכפת לו, טוב מאוד, נכון? בסבב הבא, גם יהיה עוד 3 שריפות. למה? הוא ינסה לארגן שריפה, הוא מאוד שמח שיש שריפה. עכשיו, זאת אומרת, הבעיה היא לא בשריפה, הבעיה שאתה לא רוצה. גם אני טועם, וזה גם ישיב לך לשאלה למה אני כאילו נגד הדעת או משהו כזה, כי יש פה דבר עמוק. הסיבה שאנשים סובלים ולא רוצים את השריפה, זה רק בגלל שהם דתיים. מה זאת אומרת דתיים? גם אתאיסטים סובלים בשריפה, אז למה אני אומר דתיים? אני אומר שהאתאיסט שסובל בשריפה זה רק בגלל שיש לו חטא שהוא דתי. הוא עדיין בתוכו דתי. מה הקשר? הנושא פשוט. וזה ישמע כאילו קיצוני מדי, אבל זה ככה עובד. כדי לסבול בשריפה, אתה חייב להגיד זה טוב וזה רע. אתה חייב לא לרצות את השריפה. כדי לא לרצות את השריפה, אתה חייב שיהיה לך תכליתיות, להגיד זה טוב וזה רע. אוקיי? רגע, דתי, זה אחד שרואה טוב ורע? חכי. וכדי להגיד זה טוב וזה רע, אתה חייב לחשוב שיש תכלית לכל העולם. וכדי לחשוב שיש תכלית, כי אם אין תכלית לכל העולם כולו, זה לא שייך להגיד זה טוב וזה רע. אם בן אדם היה בחוויה, שאין שום סיבה לשום דבר, ושאין שום תכלית ואין שום משמעות לשום דבר, אז לא יכול להיות שיהיה לו רצון, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. ומה הסיבה שבן אדם חושב שיש תכלית לעולם? כי הוא חושב שיש שכל שמניע את העולם, שבשפה פשוטה קוראים לזה אלוהים. זאת אומרת, אם האדם היה כופר בשלמות, היה מצליח לכפור בשלמות ברעיון של אלוהים, דיינו כופר, מצליח ממש לנקות מעצמו את החוויה שיש סיבה ותוצאה בעולם, ושיש איזה תכלית כלשהי או משמעות כלשהי, זה היה מבטל לו את הרצון. ואם זה מבטל לו את הרצון, אז הוא לא יכול להגיד זה טוב וזה רע, ואז הוא לא יכול לסבול בשריפה. זאת אומרת, למה הוא סבל בשריפה? כי בתוכו הוא חושב שיש אלוהים. ראיתם את הרצף? עוד פעם, כדי לסבול בשריפה, אתה צריך לא לרצות אותה. כדי לא לרצות אותה, אתה צריך להגיד זה טוב וזה רע. כדי להגיד זה טוב וזה רע, אתה צריך שיהיה לך תכליתיות. כדי שיהיה לך תכליתיות, אתה צריך לחשוב שיש תכלית לכל העולם. כדי לחשוב שיש תכלית לכל העולם, אתה צריך לחשוב שיש מתכנן. אתה לא יכול להגיד, הכל זה אקראי לגמרי, ואף על פי כן, אני חושב שיש משמעות לעולם, כי אם באמת הכל אקראי, הכל אקראי, בלי סיבה, בלי סתם רנדומלי כזה, אז מה שייך להגיד, אני מעדיף שהבית שלי לא יהיה שרוף, מה זה משנה? ואף על פי כן, ברמה של הנפרדות שלנו, יש טוב ורע, ואם יש שריפה, אני אברח לדוגמה, גם מי שרוצה שיר שישר, אני אברח. ויש שריפה, ויש טוב, ויש רע והכל. אלא מה? שאין לך בעיה עם זה שיש שריפה. אתה בורח מהשריפה, ובו זמן ניתן לך בעיה, כי אתה מבין שזה אחד. אבל אלה שבוכים על השריפה, זה רק בגלל שבתוכם יש משהו דתי,
שיש בתוכם חשיבה שאולי יש מישהו שמתכנן פה את הכל למען איזה תכלית, ולכן יש תכלית לחיים שלהם, ולכן יש תכלית לתתי התהליכים בחיים שלהם, ולכן הם רוצים שהבית לא יהיה שרוף. הבעיה שהם שואלים את השאלות כלום ברמה, ברובד מאוד שטחי, ולא יורדים לעומק של הדברים, כי אם היו יורדים לעומק של הדברים, אז אני מבינים באמת שזה הכל, אין הזמנות, הכל זה זה. אז לא פתאום מפיל עלינו מכה, מה זה מפיל עלינו מכה? הכל הזמן זה... כל הזמן הוא מפיל עליך מכה, גם זה שאתה קיים זה מכה. רגע, לא, ברצינות, כי הסבל הוא בגלל שאתה קיים. וזה שאתה קיים זה גם לא בשליטתך. כן, מה? מה ההבדל בין הספר שלך לדתיים, כי הם, יש להם תכלית ולך אין? בספר שלך אין תכלית? אני אענה לך מה ההבדל בין הספר שלי לבין כולם. זה לאו דווקא לבין כולם, זה לבין כל מי שחושב אחרת ממני. יכול להיות שמישהו חושב כמוני, אז אני מסכים איתו. בסדר, גם אם הוא אומר הפוך ממני, ויש פה שני סוגי שכל. יש שכל אחד, יש נגיד, יש, קודם כל זה מתחלק ככה, יש את השכל של האחדות ואת השכל של הנפרדות. עכשיו, מבחינה סטטיסטית, השכל של הנפרדות, זה, יש חלק שאומרים, יש אלוהים, יש חלק שאומרים, אין אלוהים, יש חלק שאומרים, יש תכלית, יש חלק שאומרים, אין תכלית. זה כולם, כולם בנפרדות, הם מגדירים הגדרות. הכל אקראי, הכל לא אקראי, יש אלוהים, אין אלוהים, יש סיבה, אין סיבה, כל מה מגדירים. ויש כאלה, ועכשיו יש כאלה שהם בצד ההפוך, אומרים לא, אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, למה אני הפוך מהם? כי אני אומר אין הבדל בין יש לאין סיבה, אני הפוך משני הצדדים. הדתי אומר יש אלוהים, חילוני אומר אין אלוהים, ואני אומר אין הבדל בין יש לאין. הוא גם אין וגם יש בו זמנית, כאילו מה זה הפוך? זה בכלל שני ההפכים. עכשיו, אז הבנת את ההבדל? אני הפוך מההגדרה, הוא נאחז בהגדרה, ואני מפרק לו את ההגדרה. הוא אומר לדוגמה, מי שנתן תורה זה אלוהים, אני אומר לו לא, השטן. עכשיו הוא אומר השטן, לא, אלוהים. ואני אומר שאין הבדל בין השטן לאלוהים, שזה בכלל ישות אחת. שזה אלוהים. כי, תזכרו, בהתחלה הסברתי שבכלל השולחן זה אלוהים בכבודו ובעצמו. כי הצמצום והאין סוף הוא אחד בכלל. כל דבר זה אלוהים. אז עכשיו, עכשיו אני אוסיף עוד דבר, שגם מי שחושב כמוני, הוא גם כן חושב שונה ממני. מה זאת אומרת? אם בן אדם אומר, הכל אחד ואין הבדל בין יש לאין, הוא גם כן לא חושב כמוני. כי אני אומר גם וגם. אם מישהו אומר, טוב, מעכשיו נגיד שהכל אחד, שנגיד יש ואין זה אחד, יש תכלית ואין תכלית זה אחד, יש סיבה ואין סיבה זה אחד, הוא גם כן חושב אחרת ממני. כי אני אומר גם וגם. גם ברובד מסוים, הכל אחד, ואין הבדל בין יש לאין, אבל גם בזמנית יש הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, אין סיבה, אין סיבה. זה שני הפכים. חייב להרוב את דרך שניים, אפשר... לא, זה השלמות, שיש לך את כל העסקת חבילה. עכשיו, אולי גם מה שאני אומר זה לא השלמות, כי אולי זה, אפשר לסובב את זה, לא משנה. בכל מקרה, הבנת מה אני שונה. איפה שיש הגדרה? אה? אם יש הגדרה, זה כבר שונה. זה כבר... ומה עשית עכשיו? הגדרת. אז זה גם לא טוב, לא. אז אני אמרתי שגם להגיד אין שום הגדרה, זה גם כן הגדרה. כן, אבל אני אמרה את זה בלב רק של הנפרדות. לא, אני רוצה שהיא תבין. מה בלהגדיר? לא, אני אסביר לך. מה זה רע? להגדיר. כן. אסביר לך. רע שווה להגדיר. אחר כך אני גם אסביר לך למה גם טוב זה להגדיר. יכול להיות ש... מה ההגדרה של רע? רע פירושו התנגדות. מתי רע לבן אדם? רק שהוא מגדיר. שהוא אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. יכול להיות לך רע בלי שאת זה אתה רוצה, את זה אתה לא רוצה? לא, זאת אומרת, למה רע? רק אתה מגדיר. יכול להיות שאתה מהפכה. עכשיו יש כמה וכמה חסידים. רגע, חכה שנייה. לפני שאנחנו מתקדמים לנושא אחר. עוד כמה שנים אני אומר, ואז אתה תרצה להגדיר חוקים. אנשים יוצאו להגדיר. אני לא מגדיר, אני לא מגדיר. לא, יהיה איזה עיקרים של אמונה, איזה עיקרים של... לא יהיה. לא, עזוב, לא אתה, החסידים שאחריך. הם לא שלי, לא קשורים אליי. הם יגידו, אליה... מישהו שיש לו חוקים או אמונה? אליה, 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 כך וכך. ואנחנו רוצים שכולם, כל מי שחשב, הקשיב לאליה, בוא נקבץ אותם. ואז אנשים יתחילו ליצור חוקים והגדרות. שיצרו חוקים, לא קשורים אליי. נו, בסדר. אני כבר מראש, מתנער. נו, אוקיי. אני חושב שההגדרה זה צורך אנושי, ויכול להיות שכרגע אולי יש איזה סוג של חקירה, אנדרלמוסיה, איזה הפיכה כלשהי, ואחר כך ההגדרות חוזרות. כל הפיכה סופה... כן, אבל זה בא מתוך... מה אתה בא לומר? בזריה, אני רוצה לתת לך משהו אחר.
רע זה להגדיר, אי אפשר שאלך רע בלי להגדיר. אני פשוט קצת שואל למה, אנחנו בני אדם, אנחנו מדברים בהגדרות, ובטוב וברע, כי אנחנו חיים בהפרדה מוחלטת כל הזמן בסופר, אני לא יכול, מה שרציתי להגיד לך גם קודם זה שאתם, הרעיונות, הם יהיו היפים, הכי יפים. אבל הם לא ישימים. לא ישימים. אבל לא צריך ליישם אותם. אני אבוא מחר בוא נעבור לכם להגיד את הלחדות, לראות סיפוקויים ש... בוא נסביר לך, תקשיב, תקשיב. לא יצליחו לתקשר אחד עם השני. זה מה שאני מחדש. זה בעיה. קודם כל, אם יש לך שאלות עליי, זה אומר שלא הבנת אותי. סתם, אני אסביר לך משהו. אם יש לך שאלות עליי, זה אומר שלא הבנת את המציאות. כי אם היית מבין את המציאות, לא היה לך שאלה עליי. ואם לא הבנת את המציאות, זה גם לא הבנת אותי. אבל לא תסתכל משהו פשוט. אתה לא הבנת אותי, אני אסביר את עצמי. בסדר? אני רק רוצה להמשיך את הקודם. רע זה להגדיר. אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, רע לך. אבל מצד שני, גם טוב זה להגדיר. מה זה טוב? שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ויש לי את זה טוב לי. נכון, אז גם טוב זה להגדיר. אלא מה? שיש דבר נוסף, שלישי, שבו טוב לך בלי להגדיר. שבו טוב לך מעצם זה שאין לך, שיש לך השתוות, שאתה לא מגדיר ולא לא מגדיר. זה לא שטוב לך כי יש לך את מה שאתה רוצה. למה טוב לו כשיש לו את מה שהוא רוצה? כאן לא מדובר על טוב מכך שיש לך את מה שאתה רוצה, מדובר על טוב שנובע מכך שיש אצלך השתוות במה שאתה רוצה למה שאתה... בלתי תלותי, זה טוב בלתי תלותי. הוא טוב ללא הגדרה, הוא טוב שנובע מכך הגדרה. עכשיו, אם תצליח להשיג אותו, אז לא יהיה אכפת לך מה קורה בעבודה, לא אכפת לך משום דבר. אבל אני רוצה להגיד משהו, אתה אומר זה לא פרקטי, קודם כל זה לא שזה לא פרקטי, זה פשוט אתה לא מצליח להביא את עצמך לזה, אם היית מצליח, לא אכפת לך יותר אם זה פרקטי או לא. אני אבל רוצה להסביר משהו מסוים, מה שאני אומר, בניגוד לכולם, זה דבר לא פרקטי בהגדרה. אחד הסיבות שאנשים קשה להם להבין אותי במרכאות, זה כי טוב, מה אני עושה עם זה עכשיו? טוב, מה עכשיו אני עושה? אז אני עושה את זה או לא עושה את זה? טוב, מה לעשות? מה לעשות? כי החמור... כל הזמן עושה. אז הוא אומר, טוב, אני עכשיו רוצה לדעת מה לעשות. לא, החמור עושה. אז הוא מצפה, והוא לא יודע מה לעשות. למה רע לו? כי הוא לא יודע מה לעשות, כי הוא חמור, אמר, אני צריך ללכת ימין או שמאלה. אז הוא בא, כי הוא מצפה שמישהו יגיד לו מה לעשות. ואני לא אומר לו מה לעשות, אני מדבר על כל מיני דיבורים, אומר, אבל מה לעשות? איך זה עוזר? גם הוא טוען שזה לא עוזר, וגם, כאילו, טוענים שמה שאני אומר זה לא עוזר, כי אי אפשר להשתמש בזה. וגם אי אפשר לעשות עם זה שום דבר. זה לא פרקטי, זה לא ישים. כן, אז התשובה היא שמה שאני אומר זה לא פרקטי וזה לא אמור להיות פרקטי, כי לא אמורים לעשות עם זה שום דבר. מדובר פה על קונספט אחר לגמרי. מדובר פה על משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. כאילו, צריך לצאת מהחשיבה שאומרת שצריך לעשות משהו כדי להיות מאושר. צריך להבין משהו. רגע, שנייה. מה אתה צריך לעשות אחרי ההרצאה? לנסות להבין את ההרצאה. נו, זה הגיע, זה גם סביר. כן, לא, אבל זה לא לעשות, זה לא משנה עכשיו אם תתפטר או לא תתפטר. אני מנסה לשנות לך את החוויה, לא את הפעולה. אני לא מתעסק במה תעשה. תעשה את מה שאתה עושה, לפי מה תחליט זה שאלה אחרת. לפי השכל שלך, בסדר? רגע, אתה אומר לשאול שאלות, זה עשייה? כן, אבל זה לא עשייה בעולם המעשי, זה נקרא עולם המחשבה. יותר קשה. לשאול ש... לא, אבל זה לא נכון, זה לא נכון. אז פתאום זה אפילו יש פה הרבה מה לעשות. זה לא נכון, זה לא נכון. זה קשה, תתרכזי טוב טוב. בן אדם קשה לו לשאול שאלות רק כשהוא חושב על ההשלכות המעשיות של זה. כי הוא מפחד. כי הוא מפחד. אם אני אבין, אז אני צריך לעשות ככה, אני צריך לעשות ככה. תתרכזי עוד פעם. לא. לא, פשוט אני לא יודעת מה לשאול. אבל זה קשה, תתרכזי טוב טוב. בן אדם קשה לו לשאול שאלות רק כשהוא חושב על ההשלכות המעשיות של זה. כי הוא מפחד. כי הוא מפחד. אם אני אבין, אז אני צריך לעשות ככה, אני צריך לעשות ככה. תתרכזי עוד פעם. לא. לא, פשוט אני לא יודעת מה לשאול. אז יש שאלה אחרת, נסביר לך מה לשאול. תשאלי, מה אני רוצה? אמרתי לך, תנסי להבין את עצמך, בקשיבות, מה לשאול, מה אני רוצה? מה יעשה לי טוב? למה אני אוכלת ארוחת? אוכלת ארוחת בוקר? למה אני אוכלת ארוחת בוקר? מה אני רוצה? מה מניע אותי? זה הכל שאלה פשוטה. תנסי להבין למה את אוכלת ארוחת בוקר, זה הכל. כי אני רעבה, אז מה אם אני רעבה? לא רוצה לסבול, למה לא רוצה לסבול? זה מאוד פשוט, שאלה מאוד פשוטה. תנסי לגלות למה את לא, כי אני עוד לא רוצה לסבול, אבל למה אני לא רוצה לסבול?
אין בן אדם צריך להגיד. עכשיו רגע שנייה, אני מנסה לשנות את החוויה. אני לא אומר לך אל תאכלי, אני לא אומר לך תאכלי. אני רוצה לשנות לך את החוויה, שכשתאכלי, שכשתהיה רעבה, את תחווי כאילו את שבעה, ואף על פי כן תאכלי. זה לא משנה לך שום דבר בפרקטיקה. זה אמור לשנות לך את החוויה, שאתה תחיה פה בעולם, אבל אתה תחווה את זה אחרת. רגע, האם נשמעת ההרצאות זה ישנות בחוויה? אם זה לא פונקציה של אם תשמעי, זה פונקציה של אם תביני. אני לא שמעתי את ההרצאות ואני טוב לי. לא, גם לפני מעלית, אבל לפני שיש הרצאות. זה גם מי שלא ישמע, זה פונקציה, ואם מי ששומע, יש הרבה אנשים ששומעים הרבה דברים ולא טוב להם. אבל אתה בא מנקודת המוצר שלך. כי ניסיון החיים שלך, והדברים שאתה למדת, אוקיי, נגיד. ולהעביר את כל זה לאנשים שבאים מהרבה רקעים עם הרבה חוסרים בידע, שגם אם אדם יכול להיות דוקטור למדעי המשהו, כן, למדעי המשהו, כל הידע שלך בשבילו זה חדש. זאת אומרת, יכול להיות שמה שאתה מביא... זה לא כל כך חדש, זה דרכי חשיבה שונה. וזה, ודברים שאולי... לא יודע אם אולי אתה יחד, אבל איך אתה בעצם, איפה נקודת החיבור שלך עם אנשים אחרים? זה בדיוק מה שרציתי להגיד. למה הגעת למסקנה? איפה נקודת חיבור שלך? שותי העם והחמורים. אתה שאלת עוד שאלה ואתה תזכור אותה ותשאל אותה תכף. אתה שואל, למה אני, איפה נקודת החיבור בין התיאוריות היפהפיות האלה? הוא אמר לך מקודם משהו שאין תלבושת לדברים. אולי אני לא הבנתי אותו, אבל אני אשאל איך בעצם, מה לעשות שרוב בני אדם מונעים על ידי צורך לשרוד, או להצליח, או כל מיני אלף אחת. מונעים על ידי הרצון שלהם. בעצם רוב בני אדם... יש גם כאלה שרוצים להתאבד, זה כדי לא לשרוד. כל מיני אינטרסים של, אני רוצה ככה וככה, אני רוצה כמה שתגיד להם, אתה צריך להיות מאושר, זה עדיין הם ירצו. אני לא יודע, אני צריך להיות מאושר. הם עדיין הם ירצו את מה שהם רוצים. שירצו. ואיך בעצם... אני לא שולל שום דבר. אז אתה כאילו לא רוצה להגדיר. בפשיטות ובתמימות מה שנקרא. היא שאלה אותי מה לשאול, אתה שמעת שהיא שאלה מה לשאול, מה עניתי לה? מה לשאול, איזה שאלה היא צריכה לשאול שתוביל אותה אל האושר המיוחל? מה אמרתי לה, מה לשאול? לא זוכר. אמרתי לה, תאכל את ארוחת בוקר? למה אני אוכל את ארוחת בוקר? זה הכל. אתה יודע למה תאכל ארוחת בוקר? אתה עכשיו יושב, נכון? זה יש לך בחירה? לא, זה אקראית. אקראי? את באמת חיה אקראי? לא אקראי, אני אוכלת, אני כבר התרגלתי לכל ארוחת בוקר. לא, לא. כולי, אם אני לא רוצה, אני אוכל. אוקיי, נגיד, אבל למה זה ככה? אז לא, תוציא, לא תוכלי. כן, חכה. אני הולך לדבר הכי, תקשיב, אני הולך לדבר הכי בנאלי בעולם. אתה יושב על כיסא? תבין למה אתה עכשיו יושב על הכיסא. הכי בנאלי, כן אני רוצה, כן לא אוכל, אבל למה זה לא אוכל? אתה נותן ידע. שהוא קצת גולמי, לא יודע, ידע. עכשיו, בני אדם שכמו שאומרים על הקבלה, שרק בגיל 40 התחילים ללמוד. אותו דבר, אתה בא עם ידע שהוא אולי גבוה ועמוק ונסתכל. אבל הוא פשוט, אני מפשט לך אותו, שזו אומר השאלה שלך. עדיין, יכול להיות שאנשים שאין להם רקע או אין להם זה, יכולים לפרש אותו בכל מיני דרכים, בכל מיני דרכים שלא בטוח שזה, כמו ש... שהתכוון המשורר. כן. אז אני אומר לך מראש, גם אתה וגם כולם מבינים אותי לא נכון. אבל אף על פי כן, אם תלך עד הסוף, תגיע לקצה גם בלי קשר אליי. מראש אני חוסר לך, כולם מבינים אותי לא נכון. ואף על פי כן, אם תחפש את האמת, תגיע להבנה שהיא מעל מה שאני אומר. היא מחוץ. אני לא רוצה שתסכים איתי. אני רוצה שתסכים עם האמת שהיא מחוץ להגדרות של מה שאני אומר. לכן גם אם היית מסכים איתי, אתה לא באמת. גם אם תסכים איתי, אתה לא באמת. כי מה שאני אומר זה עדיין הגדרות, עדיין לא מחוץ לכל ההגדרות. כן, בכל מקרה, אני אומר... לגבי השאלה. כן, אתה שאלת, בוא תחזור על השאלה. השאלה היא, אני קצת יודע, שאתה עברת כברת... לא מה שעבר, מה שנקרא. כן, עברת כברת דרך שהייתה לא פשוטה וארוכה קצת, ו... יחסית זה היה מהיר. לא משנה, כמו זה דרך. עשית איזה סוג של דרך מסוים. ואתה היום מעביר אנשים דרך שאתה חושב שהיא קצרה יותר. מצד אחד, מצד האמת, אין לך עדיין ניסיון להעביר לפחות אחד, אלא כן, אני יודע שיש אישהו. זה לא משנה, אין אף אחד, אני היחיד בעולם, בוא נתקדם. למה אתה חושב ש... אולי הדרך שאתה היית צריך לעבור, אולי אנחנו צריכים לעבור, אולי דרכים אחרות, למה אתה חושב דרך הזאת? תקשיב משהו פשוט.
הוא שואל, אם אני התאמצתי, למה אני חושב שאפשר לקבל את הכל יותר בקלות? זה בעצם השאלה. כן, הבנת את השאלה? כן. התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. אתה עכשיו נמצא, מחפשים נפט. הנה, דוגמה, חיפשו נפט. הם מצאו נפט, עכשיו הוא אומר, תחפשו פה את הנפט. זה הכל. כולם מחפשים מטמון. איך להיות מאושר, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, מחפשים, מחפשים. אתה נמצא בכל כדור הארץ, אתה צריך לחפש בחלל את מפלצת הספגטי המעופפת. אבל אולי זה כמו ליצור קצת סתכלון, שצריך תהליכים, להשאיר... רגע, חכה, חכה, חכה. אתה תחכה, אתה תחכה. כולם רוצים להיות מאושרים, בסדר, ומנסים לעשות תהליכים, תהליך של מדיטציה, תהליך של ויפאסנה, תהליך של צומות, תהליך של זלילה, תהליך של בילוי. כולם כל הזמן נסיינים, מנסים ניסיונות איך להיות מאושרים. עכשיו, לא משנה איך מצאתי, עברתי, חיפשתי, גילו לי, לא יודע, אני אומר לך, תקשיב, אני מצאתי שאם תלך לשם, שם, תראה את הדבר הזה, שם נמצאת התשובה. אז לך יש פור, כאילו לך, מישהו אומר לך, תחפש פה. עכשיו, אתה יכול להגיד, עזוב, בוא נחפש בכדור, ואם לא נמצא, נחפש נשמע לדעת. אולי הסוד, אולי הסוד בכל העסק הזה? לא. זה דווקא יגיע. החיפוש, לא. אתה אומר, אולי צריך דווקא לחפש, זה כמו הולך לסבול. זה אומרים מזוכיסטים. אני חייב לסבול כדי להיות מאושר. לא. העושר הוא פונקציה של הבנה. הוא בלתי תלוי. הוא פונקציה של הבנה. תבין את האמת, תהיה מאושר. תבין את הסיבה הראשונה, תהיה מאושר. מה זה נקרא תבין את הסיבה הראשונה? תבין את הסיבה הראשונה, סלש תבין את האמת, סלש תבין את המציאות, סלש תבין את הרע. פירושו תבין את המציאות עד הקצה האחרון, דיינו תבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. הסיבה הראשונה פירושו להבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, זה נקרא להבין את הסיבה הראשונה. בזה תלוי העושר, בהבנה שהיש ואין הוא אחד. אתה יכול להגיד עכשיו מה אני צריך לעשות כדי להבין את זה. אבל בזה זה תלוי, אני מגלה לך, תדע לך אדון X, אתה מחפש את העושר, תדע לך, אתה... משה, לא משנה, לא משנה. יהושע הפרוע. בסדר? בוקר טוב אליהו, תסתכל. אדם מחפש, מחפש, מה לעשות? לא יודע מה לעשות, איך להתמודד, מה? לא, תקשיב. יש פתרון אחד לכל הבעיה. אם תבין שהיש ואין הם אחד, תהיה מאושר. עכשיו זה נשמע בדיוני. איך אני יכול להבין שיש ואין הם אחד? מה זה אומר בכלל? אז אני אומר לו עכשיו דבר הכי בנאלי בעולם. אתה יושב על כיסא, למה אני יושב על הכיסא? אתה רוצה משהו, למה אני רוצה את זה? ואל תקבל תשובה, שום תשובה, עד שלא תגיע להבנה כל כך חזקה שלא תהיה לך שאלה. מה זאת אומרת? אל תקבלי את זה כי ככה אני רגילה, כי זה אקראי, כי ככה אלוהים רוצה, כי יש לי יצר הישרדותי, כי ככה חינכו אותי, כל קשקושים. אני חייב להבין למה, מה האמת, האם זה באמת מחייב אותי? האם זה שככה אני רגילה? אני אמורה להגיע להבנה שתעלים לך את השאלה. זאת אומרת, לא תשובה במילים. לא, במילים. סתם, בהפוכה, זה לא משנה, אל תגדיר את זה. לא, אין בזה תשובה. זה שכל שלא יהיה לך בו שאלה, שהשאלה תיעלם. אם את מספיק פעמים תשאלי את עצמך למה אני רוצה לאכול, ואל תקבלי את זה כי יש כוח שגורם לי לרצות לאכול, ולמה הוא רוצה. מה הסיבה הראשונה? את בסוף תחווי שיש ואין זה אחד. וזהו, וזה סיימת את הסיבה, ואת יש לך את הכל. ואם יש... ואין תרגול? מה? זה התרגול. תרגול? לא, אני אומר כאילו, ברגע שזה... זה דבר פשוט, זה דבר פשוט. רגע, ברגע שנחשפת לזה, אז ברגע שנחשפת לגילוי הזה, אני לא גיליתי את זה. להוויה הזאת, לתחושה, להתחושה, לא, לא, חוויה, כן. החוויה הזאת, איך שנגעת בחוויה הזאת, זהו, לא צריך לשאול שאלות? לא שלא צריך. לא, אם יש תחזוקה של זה. אין תחזוקה. כי זה מתחלף לך המנגנון. אוקיי. זה כמו שאתה פוקח את העיניים וזהו. משהו כזה. איך עושים את זה? מה הדבר הכי פשוט לעשות? הדבר הכי פשוט... למה אני רוצה, וזה למה אני רוצה... הדבר הכי פשוט לעשות, זה מה שאני מציע. מה זאת אומרת? אני אומר לך, אל תנסה לשנות. הדבר הכי קל בעולם לעשות, שאת אמרת קשה, זה להבין.
לעשות, זה לא כרוך בלעשות משהו, זה לא כרוך בלחשוב בצורה מסוימת, זה לא כרוך בלשקר לעצמך, זה לא כרוך, אל תשני כלום. אתה רוצח, תמשיך לרצוח. אתה לא, אתה מציל חולים, תמשיך להציל חולים. אתה רוצה לעבור מקצוע, תעבור מקצוע. לא אומר לו, תמשיך לרצוח. אתה רוצה להפסיק, תפסיק. לא משנה. כן, אבל אתה... אבל לא, אל תשנה כלום. זאת אומרת, אם תשנה או לא, זה עניין שלך, זה לא מתעסק בזה בכלל. אתה רוצה לשנות, תשנה. כן, אבל אתה, יש לו שנקרא שאינו יודע לשאול. אז אני תשאל את השאלה הבנאלית. הבנאלית. למה אני רוצה? מה אני רוצה? מי אני? שאלות בנאליות. אבל זה לא שאלות בנאליות. מי אני? או דברים כאלה, זה שאלות של... אם אתה באמת התמקד בזה, אתה תגיע לתשובה. עזוב, כמה זמן בחייך שאלת מי אני? הרבה. שבאמת התמקדת, אמרת, אני עכשיו חייב להבין מי אני? הרבה, אבל אני יכול לענות הרבה דברים. כמו, אני ככה, ואני כזה, ואני כזה, ואני מוגדר... עוד פעם, אתה למדת בחייך מקצוע, נכון? למדת לקחת לך כמה שנים. ויש הרבה דברים שאתה יודע היום, לקח לך הרבה שנים ללמוד אותם. כמה זמן, מבחינת שעות, ישבת לשאול, אני חייב להבין מי אני? הרבה, לפני זה, אחרי זה. לא מספיק, לא מספיק. מה זה מי אני? זה באמת שאלה... אני רוצה להבין מה אני, מה זה מי אני, לא מי אני... שאלה גדולה, מה זאת אומרת? מה אני? זאת אומרת, אני... זה שאלה פשוטה, זה שאלה פשוטה ומורכבת מאוד, ביחד. אז במקרה יש מישהו שכבר מגלה לך את הדרך, חוסך לך את המהלכים, אבל מה שאני בא לומר, זה לא... זה הדרך הכי קלה בעולם, כי אתה לא אמור לשנות שום דבר. אתה לא אמור לשנות כלום. אתה רוצה לרצות, תרצה, אתה רוצה את אהבת אכילה, אם תאהבה, בלי תאהבה, אם... לא, זה ברור, זה לא משנה, זה ברור. השאלה היא, לדוגמה, אני יודע כבר אנחנו נכנסים לך לקטע הזה, שתהיה לנו איזה סוג של סנאריו, לא איך זה עובד אצלך בראש. אני שואל מי אני, אוקיי, מה אתה עושה? אז אני אגיד לך מה אתה עושה. דיברנו על איסוף מידע, מה אנחנו יודעים על זה? אני שואל את עצמי מי אני, לא דבר עצמי, אני אליעד. עכשיו אני רוצה שנעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. אחר כך נמשיך את השאלה שלך. בבקשה. טוב, אז מה ששאלו בהפסקה, מה שאתה שאלת בעצם, זה ברמה האנושית, הקוסמולוגית, לאיפה זה הולך, נכון? זו שאלה בכללי, נכון? יפה. אז יש פה שתי תשובות. קודם כל, כאילו חייבים, יש שלוש תשובות, בסדר? קודם כל, ברמה הפנימית ביותר של המציאות, כי תמיד צריך לזכור את זה. ברמה הפנימית ביותר של המציאות, אין הבדל בין כל רגעי הזמן, לדוגמה. אין הבדל בין עבר ועתיד. ככה שאם אתה רוצה את האמת, מה הולך לקרות? אין פה שאלה בכלל. כי מה שקורה עכשיו, מה שיקרה מחר, תחבר את שניהם לאותו רגע, זה מה שהולך לקרות. זה מה שקורה, נגיד שאני אומר, מה קורה לי? אתה מה קורה לך? תדמיין את מה שיכול לקרות, את כל מה שיכול לקרות בכל המקומות, בכל הרקעים, תחבר אותו לרגע אחד, זה מה שקורה כרגע. זה ברמה הכי עמוקה של המציאות. עכשיו, ברמה המתחתיה, כל הרגע של המציאות זה אחד חדש. בסדר? למה כרגע יש פה קיר? כי כרגע יש כוח שגורם לקיר הזה להיות פה, לא בגלל שהוא היה פה קודם. עכשיו, הפרספקטיבה שאומרת שכל רגע של מציאות זה אחד חדש, אז השאלה של מה הולך לקרות היא שאלה לא קשורה. מה הולך לקרות? מה שהחליטו שיקרה. אין רצף של סיבת תוצאה. השאלה מה הולך לקרות הוא מבוסס א' כל על חשיבה שיש הפרדה של זמן, ב' כל על חשיבה שיש רצף של סיבת תוצאה בתוך הזמן. ולכן אני תשובה ראשונה אומר לך שתדע שברמה הגבוהה ביותר אין בכלל הבדל בין רגעי הזמן או בין המקומות. ברמה הנמוכה יותר אין בכלל סיבת תוצאה בתוך הזמן, ואז לא שייך לומר מה הולך לקרות, כי זה אקראי, מה הולך לקרות. ועכשיו, אחרי שהסברתי אחד, עכשיו אני אגיד לך ברצף של הסיבת תוצאה מה הולך לקרות. הבנו? אז מה הולך לקרות ברצף של הסיבת תוצאה? אז העולם בגדול... מה זה העולם? עכשיו, כשאנחנו רואים מה הולך לקרות, השאלה גם מה הולך לקרות אצל מי? אצל בני האדם, אצל הבעלי חיים, בכדור הארץ שלנו, בכדור הארץ שם. בגדול, בוא נדבר על בני האדם, אני מניח, נכון? מה הולך לקרות? כי אני מניח שאם בני האדם יהיו נורמליים, כנראה גם כדור הארץ יראה אחרת. הסתברותית. בהנחה שאנחנו חיים לפי סיבת תוצאה. עכשיו, התודעה האנושית לאיפה היא הולכת? זו השאלה המעניינת. והתודעה האנושית הולכת להיות כמוני. מה זאת אומרת כמוני? גם אני הולך לאיפשהו. זו שאלה אחרת, לאיפה אני הולך, לאיפה אני מתקדם. אבל בגדול, העולם שלנו מתפתח. אם אתם תשימו לב, אחד הדברים הכי מרכזיים שאני מדבר עליהם כל הזמן, זה על הנושא שכל המקומות והזמנים הם אחד. ההתפתחות הטכנולוגית, אחד מהמהויות של ההתפתחות הטכנולוגית, זה ההיעדר של המקום, ההיעדר של הזמן. זאת אומרת,
נגיד, אתה, אין כבר הבדלי מקום, אתה יכול מפה, באלפית השנייה, לדעת מה קורה בירח. כאילו, אין כבר פונקציה, הזמן לא תופס מקום. לא, בוא נדבר על המקום כבר. המקום לא תופס, אין מקום. כי אתה יכול בשנייה אחת לעבור את כל המקום, כי אתה יכול בדרך הלוויין, כאילו, חוויית המקום השתנתה. עכשיו, גם חוויית המקום, לא קרה כלום. אוקיי. עכשיו, גם, לא, אבל צריך מים. אני צריך לשים משהו, עכשיו. צריך לשמוח עכשיו. אוקיי. תקשיב, שזה יש שלי, אני אשמח. למרות שאני בטוחי, באחדות. זה לא השמחה, זה משהו אחר. גם שמחה זה ביטוי של עצב. אבל בואו נתקדם בעניין. ההתפתחות הטכנולוגית, גם הנושא של ההבנות, של הפיזיקה וכל הדברים האלה, מביאות את האדם להבנה שהכל אחד. היום, המדע נאחז בתצפיות שהאדם עושה אותם באמצעות החושים בעיקר. אוקיי, כאילו באמצעות החושים המדע עושה תצפיות כאלה ואחרות, אז הוא מסיק מסקנות, ועל סמך זה הוא מבין את המציאות. ובסוף המדע יגיע לנקודה, בסוף לאיפה המדע יתפתח, המדע בסוף יגיע לנקודה שבה הוא לא יוכל יותר לחקור באמצעות תצפיות, כי נניח שיהיה לו את כל התצפיות, בוא נפרגן לו, יהיה לו את כל התצפיות. בוא נגיד לדוגמה השאלה של יקומים מקבילים, אם יש או אין, לדוגמה. אתה לא יכול לחקור את זה באמצעות תצפיות, כי זה מקביל אליך. כל הרעיון של מקבילים שאתה לא יכול להיות שם, אז איך באמצעות תצפיות תגלה שיש מקביל? יבוא שלב מסוים שהבני אדם יפסיקו לאחז בחושים. זאת אומרת... יכול להיות הקלטים אומרת שהתצפית עצמה משפיעה על התוצאה. זה משהו אחר, אבל לא מדבר על זה. היום האדם מסיק מסקנות, הוא רואה שולחן, אומר יש שולחן. הוא לא אומר, רגע, אבל הוא רואה בשכל שלי, אני מבין שאין שולחן. כל השכל מבוסס על מה החושים אומרים, החושים, החושים. הוא לא אומר, רגע, אולי יש משהו מעבר. שזה לא הרבה מעבר, זה בסך הכל בשכל. כאילו, מה אתה כל כך נאחז בה? נגיד, אומרים לי המדע, איך אני אומר שלפני המפץ הגדול היה עוד מקום וזמן. הרי לא עשו תצפיות. בסדר, בחושים לא עשו תצפיות, אבל בשכל, אם אתה תתבונן, אתה תעשה תצפיות. עכשיו, האנושות הופכת להיות יותר חכמה. עכשיו, לא רק שהופכת להיות יותר חכמה, גם נהיה יותר זמן פנוי לאנשים. למה פעם אנשים היו מאושרים במרכאות? כי הם כל היום עבדו. לא להם זמן לחשוב מה הם רוצים מעצמם. והיום אנשים כביכול יותר מאושרים. למה יותר מאושרים? למה פחות מאושרים? כי יש להם יותר זמן לשאול את עצמם למה הם חיים. עכשיו, מה יותר זמן פנוי? עכשיו, מה אני בא לומר? בגלל שיש יותר זמן פנוי, לכן ממילא אנשים תמיד רוצים יותר ויותר, ולכן יש יותר זמן לשאול למה אנחנו חיים. לכן אנשים כאילו פחות מאושרים. זאת אומרת שהאנושות הולכת למקום שבו הכל ייעשה מעצמו, רובוטים, טכנולוגיה וכו' וכו', ואז יבוא ויהיה לך אינסוף משאבים, משאבים בלתי מוגבלים. לא מדבר על 10 שנים הפרט, יכול להיות 100 שנה. באמת, בין אחת שכדור הארץ יישאר, אוקיי? הראינו שהאנושות צועדת למקום שבו לא תצטרך יותר להתאמץ כדי להשיג, כדי לשרוד. וכל ההנאות יהיו זמינות עבורך. ואז מה תעשה? אז תגיד, טוב, עכשיו בוא ננסה לי למה אני חי, מה אני רוצה מעצמי, מה, איך מתקדמים, איך משדרגים. ואז בעצם, איך אני נגיד לדוגמה, הגעתי לאיפה שהגעתי, במחרות, מאוד פשוט, רצתי את המרוץ, עבדתי, הרווחתי, הגעתי לאיפה שרוצים להגיע במחרות, מה זאת אומרת? שאתה כמעט ולא עובד, ומרוויח כסף, יש לך הכל, לכל מה שאתה רוצה, זה מה שרוצים להגיע, זה מה שהגעתי. ובעצם אז הבנתי שאי אפשר עכשיו להתקדם, טוב, לאיפה מתקדמים? אז אמרתי, בוא ננסה להרגיש עוד יותר טוב. ואז הבנתי שהטוב הוא בכלל תלוי בי בו דבר פנימי, הוא בכלל לא חיצוני וכו' וכו'. זאת אומרת, האנושות כל הזמן מנסה לשדרג את עצמה, לקצר תהליכים. מה זה נקרא התפתחות, מה זה נקרא התפתחות מדעית? התפתחות טכנולוגית שבעצם מקצרים תהליכים. משיגים את התכלית יותר מהר. נגיד, במקום להביא את המים מהבאר, מביאים אותו בברז. במקום שצריך ללחוץ בשלט, הטמפרטורה תשתנה אוטומטית, לדוגמה. אוקיי? אז אותו דבר יעשו על הרובד של התודעה. כאילו, כמו שמקצרים היום את התהליכים ברמה הפונקציונלית, יקצרו את התהליכים ברמת התודעה. אני רוצה להיות מאושר, אז בוא נקצר את התהליך, וכו' וכו'. אם אתה רוצה לדעת עוד דבר מה יהיה בעתיד, הנבואה, רוצים נבואה, שנעשה כנבואה, רבי נחמן בסיפור, עכשיו דרך אגב, מי שרוצה, ברמה של התודעה, אני יכול לכל אחד ואחד להגיד לו מה יהיה איתו עד הסוף.
מה הוא הבין, מה הוא יבין, אתה מחר תבין ככה, ואחר כך אתה תבין ככה, ואחרי שתבין את זה אתה תרגיש ככה, ואחר כך ככה, ואחר כך ככה, עד שבסוף תבין שהכל אחד ואז לא יהיה לך שום שאלה. אז זה המדרגות בעצם שאתה אומר עליהן? לא יודע, זה בעיני זה לא מדרגות, זה שלבים, זה עוד לא מדרגה. עכשיו, בכל מקרה, הרבי נחמן בסיפור על, על הבעל תפילה, אז הוא סיפר איך בעצם גילו את המלך, איך האנושות גילתה את המלך, איך מצאו את המלך. הוא סיפר בגלל הגיבור. מה זאת אומרת גיבור? הוא אומר, היה מדינה של ממון. מה זה נקרא מדינה של ממון? אנשים שרודפים אחרי כסף, שמקדשים את הכסף. כסף, כסף, כסף וכו' וכו'. ומתייחסים ומעלילים את מי שיש לו כסף, כי אתה יש לך יותר כסף, יותר אליל, כולם רוצים את כמוך וכו' וכו', ויש לך יותר כוח, כי כסף זה מבטא כוח שליטה כמו אלוהים. והוא אומר שמה הביא אותם לפגוש את המלך, מה גרם להם לגלות שהם אלוהים באנלוגיות? הוא אומר הגיבור, מה הכוונה הגיבור? הפחד. יש רק בעיה אחת, ומזה בעצם נעבור למה שאתה רצית לשאול, אוקיי? כי נחבר עכשיו לנושא של פסיכולוגיה. יש רק בעיה אחת, או יש הרבה בעיות, אבל אחת מהבעיות שאי אפשר לקנות בכל הכסף שבעולם זה פחד. אתה לא יכול לפתור פחד עם כסף. יכול להיות לך את כל הכסף שבעולם, אתה מפחד לאבד אותו. אז מה אתה עושה עכשיו? אתה לא יכול, מה, עוד כסף? אבל אתה מפחד לאבד את הכסף. והחרדה היא זו שאילצה את המדינה של הממון לחפש את המלך. זאת אומרת, תביא את זה. בקיצור, העולם, הבנו, ואחר כך יכול להיות שיש, זה ברצף של הסיבה תוצאה. זה מהבית של זה. כאילו, כל נכון זה כימון של התפתחות, ברמת התודעה. עכשיו, הזאב ימשיך לאכול את הגדי. כי הנבואות אומרות שבעתיד לבוא, הזאב לא יאכל את הגדי. אבל לא. בגר זאב עם... כן, בגר זאב עם כבס. לא, לא. הזאב לא יגור עם הכבס. הוא יראה את הכבס, הוא יטרוף אותו. בדיוק כמו שהאש... והמים לא יחיו ביחד. לא ישתנה אותו דבר. אלא מה? שהאנשים יבינו אחרת את העולם. שהם יבינו שהיש והאם זה אחד. זה נקרא וגר זה עם כבס. קיבלת תשובה? יפה. כן. איך בעצם אתה אומר מי מתמודד עם זה? זה נקרא וגר זה עם כבס. קיבלת תשובה? יפה. כן. איך בעצם אתה אומר מי מתמודד עם זה? כל העניין הפסיכולוגי בעצם, שיש כל מיני מקרים בחיים של בני אדם, מלחמות, טראומות, פרידות, דברים שאדם בעצם בעקבותם נכנס נגיד לדיכאון, נכנס לעצבים, כל הדברים האלה שהם לא שכליים כל כך, או שהם כן שכליים. אז זאת אומרת, הדברים שהם לא רציונליים... תרוץ לשאלה, איפה השאלה? תן דוגמא. לא, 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 לא צריך דוגמא, מה נגיד לשאלה? בעצם השאלה היא איך ניתן להתגבר על הדברים האנושיים כביכול. לא צריך להתגבר. ראית איזה פשוט? איך ניתן להתגבר? לא, רגע, אבל איך אני יכול להבין שלא צריך להתגבר? אדם רעב, אומר, מה אני יכול לעשות? אומר לו, אתה לא צריך לאכול. פתרנו את הבעיה איפה למצוא אוכל. זאת אומרת, אבל איך אני יכול להבין שלא צריך לאכול? אני רעב. עכשיו אתה צריך לשאול, למה לא צריך להתגבר? אני טוען טיעון פשוט. גם הפסיכולוגיה מתפתחת כל הזמן. תיאוריות, כל מיני בלה בלה. אחת מתבטלת, אחת כמה. כלומר, זה גם כן סיפור. זה לא שמישהו באמת הבין הכל, מה חיים, זה הדרך. אה? כן. לא כן, זה עצוב מאוד. זה שאנשים לומדים תיאוריות. גם ביולוגיה, כל פעם מוצאים לך משהו אחר. כן, זה עניין אבל של מקצוע. זה עוד יותר גרוע, שזה עניין של מקצוע. זה עוד יותר גרוע, שזה בכלל מקצוע, שזה לא אמיתי. זה מה שגורם לדברים, הרי הם השולטים כביכול, הם אחראים על הנפש, הם אחראים על הבעיה. הם לא אחראים על עצמם, תראה לי פסיכולוג אחד שאין לו בעיות נפשיות. לא, אני אומר, בגדול, בכללי, הם אחראים. אז הם מקבלים איזה כסף, והם בעצם צריכים... סדר, מה זה נותן? הם צריכים לשמל את זה. אדם שלמד פסיכולוג, אמרו... בשלב כלשהו... לזרוק את המקצוע לפח? תקשיב, יש בשורה טובה ובשורה רעה. בשורה טובה היא שבסוף הכל יהיה טוב. יש עוד בשורה טובה שגם עכשיו הכל טוב, בסדר? אבל יש גם בשורה רעה באמצע. הפסיכולוגיה וזה לא עובדת בסוף. כי אתה מתחיל לקחת כדורים, ואז הכדורים לא עובדים.
כמו שנגיד, ואז בסוף הגוף יפתח מנגנון שהכדורים לא עובדים עליו יותר. צריך עוד כדורים. וזה לא עובד, אנשים נעס להם מכדורים, הכדורים דופקים לך את החיים, הסיבות כאלה ואחרות. ואנשים נכנסים מיום ליום יותר ויותר לדיכאונות, ויותר ויותר לחרדות. למה חרדות? כי כאשר אתה צריך ללכת לצוד, ואתה 10 שעות ביום צד, אין לך זמן להיות בחרדות. שזה ממשיך את ההתפתחות. אבל כאשר אתה לא צריך לצוד, ואז אתה יושב עם עצמך ואתה לא יודע למה אתה חס, אתה נכנס לחרדות. עכשיו, העולם הולך לכיוון של חרדות, פסיכולוג לא יכול לעזור, מה הוא יכול להגיד לך שאתה בחרדה? אתה לא יודע למה אתה חי, מה הוא ייתן, איזה תשובה הוא ייתן לך? אלן, הקטע הפילוסופי הוא אלן. לא קטע לפילוסופי, לך לפילוסוף, למה אתה חי? גם הוא לא, לא, ברצינות. למה אתה חי כדי לפתח את העולם? נו, זה משכנע מישהו? מה זה נותן שאני אפתח את העולם? כדי שאלוהים יתבטא דרכך. או זה סיבה שאני סובל, סיבה מספיק טובה כדי לסבול. בן אדם מתעללים בו. הוא אומר, למה מתעללים בי? אתה יודע למה? כדי שאלוהים יוכל להתבטא דרכך. איזה טוב. זה לא נותן כלום. כן, אבל הוא טוב. זה לא נותן כלום. הפסיכולוגיה, הפילוסופיה לא נותן כלום. אנשים לא יהיה להם ברירה. הם פשוט יאלצו להבין את המציאות. כאינדיבידואלים, פשוט ימאס להם מהסיפור. אתם יגידו, אנחנו חייבים להבין את המציאות. אז אתה רואה שיש איזו בעיה כללית בחשיבה האנושית, או בעצם? יש בעיה כללית בחשיבה. בחשיבה? לא דווקא אנושית. של האנושות? של כל מי שחושב. של כל אישות שחושבת. זה לא בעיה. זה מצב שהוא לא בהכרח בעייתי. אתה, כבן אדם, לא מסוגל לחשוב שדבר ויפוכו זה אחד. נכון? למה? יש דרך אדם במזרח הרחוק את כל האיים והיאג וכל הרעיון של אחדות והשלמה. תקשיב. ודרך אדם במזרח החשיבה הזאת יותר נפוצה מאשר במערב. זה נכון. כל קשקוש לא מגיע לזה. מה שאומרים זה שטויות. למה? נסביר לך. אף אחד מהם, גם אם מדברים על זה, אבל תסתכל. אין, יאן, מה שאתה רוצה, אוקיי? זה אף פעם לא אחד באותו זמן, באותו מקום. אף אחד בעולם לא יכול להגיע לחוויה הפוכה באותו זמן ובאותו מקום. אתה יכול בשני זמנים, בשני מקומות, לא באותו זמן ובאותו מקום. אמביוולנטיות. אה? אמביוולנטיות, יש מילה שמגדירה את זה. מה המילה שמגדירה את זה? אני מרגיש גם. אבל הפוך, אבל הפוך, לא גם וגם. לא זה גם טעים לי וגם קר לי. לא, לא, גם טעים לי. אני שמח ועצוב. לא, אתה קצת שמח, קצת עצוב. אני עצוב 20%, שמח 80%, אבל לא ל-100% שמח, 100% עצוב, נכון? נכון או לא? לא, תחשוב. כל האנשים כל הזמן, כל האנשים כל הזמן גם שמחים וגם עצובים. ברור תלוי במינון. אבל אני אומר שלא, הם לא באותו רגע, באותו זמן, ב-100% גם שמח, גם עצוב. הוא חלק שמח, חלק עצוב, הוא עצוב ברמה שלמה, שמח ברמה שלמה. לא, אפשר. אם הוא שמח ברמה שלמה, אז אתה מבטל אחד השני, אז אתה... אז זה לא אפשר. איך אפשר? איך אפשר? זה העניין. עכשיו, אני אסביר לך לא רק איך אפשר, למה שאני ארצה את זה, שאלה יותר פשוטה. כי אם אתה עצוב, אז רע לך שאתה עצוב. ואם אתה שמח, אז רע לך שאתה שמח. כי להיות רק שמח זה גם מדכא. רק שמח. טוב, שמם לי, רוצה עד להיות עצוב. נכון? לא יודע. איך אפשר? שאתה שמח, אבל אתה מחל. תחשוב על זה, אתה תחשוב, תדמיין את עצמך. שיש לך הכל, עכשיו בוא נפשש. זה בוחר, שואלים אותו למה, זה אומר, כן, פוחד שמחר זה כבר לא יהיה השמחה שיש לו עכשיו. זה משהו אחר. שהוא מפחד לאבד את מה שיש לו, אני אומר משהו אחר. בוא נניח שאתה אלוהים, תדמיין שאתה אלוהים. שאתה שולט בהכל, את הכל יכול, יש לך הכל. טוב לך? יכול, לא יודע. מה שאתה לא יודע? אתה לא יודע? לא הייתי, אני לא יודע. לא, בוא תחשוב, תחשוב, הנה יש לך זמן. אולי זה שעמם, אולי זה לא מאתגר. לא, כי זה גרוע באותו מידה. אולי זה מאוד בודד להיות, אני לא יודע. זה גרוע באותה מידה. כל הגדרה היא גרועה. אני מדבר על דבר שנקרא חוות השלמות, שזה שני הפכים בו זמני. שאתה שואל איך על ידי הבנה, אם תשאל את עצמך למה אני יושב על הכיסא, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה חלוחת בוקר, למה אני רוצה להרוויח, למה אני רוצה לא להרוויח, למה אני רוצה זה, אתה בסוף תבין שזה אחד, שהכל אחד. מה אחד? שהכל אחד. מה זה אומר? תבין שאין להבין מה זה אומר. כאילו תבין משהו שהוא מעבר להכל. וכשתבין אותו... יש איזה דבר כזה? זה יותר שמתכוון לחוות. זאת אומרת? לא, זה אותו דבר, זה לא לחוות, זה אחד. זה לא שאני תבין וזה, זה אחד. אבל זה אחד לא יודע איך זה חוויה. כי אני יכול להגיד להבין, אבל אני מבין, אוקיי, הכל אחד.
להבין הכוונת, גם תחווה, זה את הכוונת תבין, תחווה, תרגיש, תדע, תראה, תנשום, את הכל, זה הכל כולל, זה לא רק תבין, אבל לא תרגיש. תבין הכוונה, באמת תבין, על אמת. יותר, מה? כמה שאלות בדקה. את לחוצה? לא. לא, אני שואלת. לא, כמה? פרקתי, אני יודעת. לא, היא שואלת כמה שאלות, לשאול, כאילו זה... את שואלת שאלה? לא, היא סתם. לא, כמה אם לשאול לעצמי, לשאול את השאלות? כל כמה זמן, כל... כל הזמן. את צריכה, את לא צריכה לשאול שאלות, את צריכה להבין את עצמך. עד מתי, עד מתי לשאול, עד שתביני את עצמך. כמה זמן, כל הזמן. כמה לה... זה מפריע לך, זה לוקח לך זמן ממשהו. תעשי מה שאת עושה, רק תנסי להבין למה את עושה את זה. לראות לפתח מודעות עצמית. כן, אבל עד הקצה האחרון. לא מודעות עצמית חלקית. אני מודע לעצמי, אבל לא מבין עד הסוף. לא, לא, עד הסוף. השאלה אם יש איזה, זה לא קצת קשה, כל היום לשאול, למה אני פותח את הדלת? למה אני אוכל? תגיד לי, זה לא הגיוני לך שזו הפעולה הראשונה שאתה צריך לעשות, אתה חייב לדעת למה? זה עוד יותר מוזר. אתה רוצה לצאת מהחדר? למה? אתה אומר, זה לא הגיוני לשאול שאלות, נכון? כן, אבל בסוף, בסוף, בסוף... בסוף אני לא אצא מהחדר. די, אני כוח השתת, אני... לא בא לי לצאת מהחדר. מתחיל לחיות, אני ממשיך עם המנגנונים ועם החיים, כי... שזה נקרא להיות משוגע. למה? אתה אומר, זה לא הגיוני לשאול. ויש כאלה שאומרים, אבל אם אני אשאל, אני בסוף לא עושה שום דבר. זה מעצבן, כל הזמן לשאול. אבל יותר מעצבן שאתה חייב לי להבין למה. לא יותר חמור. אבל אם אני יודע למה אני עושה דבר... אם אתה יודע, אז אתה לא צריך לשאול, וזה שאלה לך. אני חושב שאתה לא מספיק רוצה, אם אתה באמת יוצא ממש רוצה, אז אתה תשקיע גם בזה. רגע, חכה. הבן אדם אומר, אני אבל לא יכול לשאול. זה לא הגיוני שאני אשאל כל כך הרבה שאלות. וגם אם אני אשאל, אולי אני לא אעשה שום דבר. אולי, נגיד... הרבה יותר לא הגיוני לעשות בלי להבין למה, כמו היהודים, שאמרו נעשה ונשמע. רק החמור אומר נעשה ונשמע, קודם כל נעשה אחרי נשמע. זה לא אמור. זה חמור, מה, אתה לא... בוא נבין קודם. אני חושב, זאת אומרת, יש לי סתם איזה מין השקפה ש... רגע, אתה הבנת את מה שאמרתי? אתה מבין שזה לא הגיוני לכל בין להבין למה? זה אני, אני לא כזה. שזה סייג לגבי זה. אין סייג. אני לא כזה. למה אני אומר אין סייג? כי אמרת יש סייג. אני אגיד לך למה. אין למה, בלי למה, אמרת יש או בכלל. לא, אז אני אומר לך, שנייה. זה, עכשיו אני הולך לעשות מה שאתה אומר לי, דוגמה לעשות, ככיוונים, זה נעשה ונשמע. לא, אתה מנסה לשמוע אותי, אתה מנסה להבין אותי, אתה לא מנסה לעשות את מה שאמרתי כמו חמור. לא, אני אעשה, כרגע אני לא אבין אותך, אני לא אבין אותך כמו שאמרתי לי קודם, לא יכול להבין אותך. אתה תעשה רק את מה שאתה מבין. אני רוצה להבין החוויה. אני אומר לך שנעשה ונשמע, זה, עכשיו אני הולך לעשות מה שאתה אומר לי, דוגמה לעשות, ככיוונים, זה נעשה ונשמע. לא, אתה מנסה לשמוע אותי. אתה מנסה להבין אותי, אתה לא מנסה לעשות את מה שאמרתי כמו חמור. לא, אני אעשה, כרגע אני לא אבין אותך, אני לא אבין אותך כמו שאמרתי לי קודם, לא יכול להבין אותך. אתה תעשה רק את מה שאתה מבין. אני רוצה להבין החוויה. לא, אז תעשה רק את מה שאתה מבין, אל תעשה את מה שאתה לא מבין. קח את כל מה שאמרנו, אל תעשה ואחר כך תשמע. לא, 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 זה פתח לצוות. אז אתה תעשה את מה שלא אמרתי לעשות. רק תשמע, רק תשמע, רק תנסה להבין. אל תעשה שום דבר מה שאמרתי חוץ מלנסות להבין אותי. אל תעשה כלום. לא צריך באמת לעשות, צריך להבין. כן. ביטלתי את הנעשה, כן, רק אבל, לשמוע. כן, אבל העשייה, זה לא חייב להיות עשייה שאני לוקח את זה, זה עשייה יגיעה בראש, חשיבה. אוקיי. בגלל סוג של עשייה, נקרא לזה כך. אז אני חייב לעשות את הדברים קודם, בשביל להרגיש את החוויה הזאת, אם אני לא אעשה את הדברים, אני לא אגיע. אז אני אגיד, לא, אני רוצה להבין, אם לא הבנתי אותי, אז לא הבנתי שום דבר. יכול להיות שתגיע, אולי אני טועה. מהצד שלך, אתה לא יודע אם אני טועה, צודק. אני אנסה בלי כל קשר. אתה בן אדם רציונלי, אומר, אני רוצה להיות מאושר, אין לי מושג איך, אני אומר לך, תקשיב, אל תאמין בשום דבר. מה זאת אומרת אל תאמין? אל תאמין שצריך לעבוד. אני לא אומר שלא צריך לעבוד. אל תאמין שצריך לעבוד, תבדוק למה צריך לעבוד. אל תאמין שצריך לחיות, לא אומר לא צריך לחיות, תבדוק למה צריך לחיות. עדיין זה נעשה ונשמע. לא יודע, אני לא אכפת לי. דמה, תעשה ונשמע, לא אכפת לי, בסוף תבין. לא אכפת לי אם תעשה או תשמע, אני רוצה בסוף תבין. כל אחד יש לו סוג של משוואה בחיים. יש לו כאלה בעיות שלא תלויות בו, הוא נולד איתם עם ה... אף אחד לא נולד עם בעיות, אל תיתן קרדיט. אף אחד בן אדם נולד עם בעיות, בואו תתנסו אחר כך. בעיות נוצרות, זאת אומרת, בוא נגיד שאדם, אתה לא יכול לבוא ולהגיד שכל אדם נולד... כל אדם נולד. על זרי דפנה. כן, כן, נולד על זרי דפנה, כולם. בסדר. לא נכון. אתה ראית תינוק בדיכאון?
יש מצבים בדיכאון? בדיכאון? תראה, אני לא אלך למקרים הכי קשים של אנשים. נולד חולה סרטן, הוא בדיכאון? באיזשהו שלב. בדיכאון? הוא עוד לא רוצה לחיות, איך הוא יהיה בדיכאון? לא, הוא לא בדיכאון, נכון, כי הוא לא יודע. אז הוא נולד, אבל זרי דפנה. לא, אז בסדר, אני אומר ש... אבל זה לא זרי דפנה, כי הוא לא באחדות, כי אחדות זה גם וגם. השאלה, השאלה כולם שווים. הוא לא באחדות, כי אין לו את השכל של המבוגר. כי אתה צריך גם לרצות להיות בריא, כי זה החוקיות של העולם, וגם בו זמנית להגיד לא אכפת לי. נו, אולי לא אכפת לו. אבל אין לו גם את השכל, הוא לא עושה את זה מתוך שכל, הוא עושה את זה בגלל שאין לו שכל. בסדר? לא אכפת לי מיכולת עולמות, לא, זה לא בסדר, כי אז אתה לא באחדות. זאת אומרת, כשאני בלי שכל, לא אכפת לי מניחי עולמות. כשאני עם שכל, אכפת לי, ואז אתה סובל, כי יש לך שכל. לכן החוכמולוגים חושבים שאני סובל כי יש לי שכל, כי מבחינתם צריכים לברוח מהשכל. לא, לא, אתה לא צריך לברוח מהשכל, אתה צריך להשתמש בו שלא יהיה הפרעה בהבדל, כמו שלך בהתחלה אמרתי, שאני לא סותר את האין שכל. השכל שלי והאין שכל אומרים את אותו דבר. אתה צריך לעשות התאמה בין השכל לבין האין שכל, שלא יהיה... יתכן מאוד שהרבה מהשאלות, השכל הישר, שישאל שאלות, יגיע למצב שבו הוא יתעמת עם החברה, עם האנשים הרגילים שרגילים לעשות נעשה ונשמע, כי הוא כל היום שואל את עצמו שאלות והוא חושב באמת, ואז הגיע מצב שבו הוא מוצא את עצמו בודד יותר, ואז בעצם מפה הוא גם צריך לדעת איך להתמודד עם זה. כי האנשים לא תמיד אוהבים את החכם שאומר להם את האמת, או את החכם... אתה שמעת אותי אומר לך להגיד למישהו את האמת? מה זה חדש, תגיד למישהו? לא, גם אם אתה פועל בתוך מערכת. לא נכון, אתה לא פועל בתוך מערכת, כי כל מה שאמרתי לך לא משפיע על איך שאתה פועל. לא אמורים לראות שום שינוי אצלך. אבל אנשים עושים הרבה פעמים בזמן... אתה יכול להמשיך לכעוס אותו דבר, כמו קודם. זה לא משפיע שום דבר. הרבה פעמים בזמן העבודה שלהם, בזמן המסגרת, הם עושים דברים שלא מקובלים עליהם. כי אין להם ברירה. אוקיי. כי הם רוצים לסיים את התואר, הם רוצים להתקדם בעבודה, הם רוצים להצליח. כי זה מה שהם רוצים. נכון. הוא חייב להקשיב לבוס, כי זה יש לו רצון לקבל משכורת בסוף החודש. זה לא השתנה הרצון הזה. לא השתנה, עדיין תעשה את מה שהבוס אומר, כי אתה רוצה לקבל משכורת בסוף החודש. רק תשאל אצלך, למה אני רוצה לקבל משכורת בסוף החודש? למה אני מפחד ממנו? למה זה חשוב לי? זה הכל. ואז בעצם, למה? כי אני צריך כסף. למה אתה צריך כסף? למה אתה צריך כסף? כי יש לי רצון לחיות שיהיה לי טוב. זה מה שאני צריך. אבל למה יש לי את הרצון הזה? כי אני רוצה לחיות. מה אני שאלתי? מה אני שאלתי? למה יש לי את הרצון הזה? לא כי יש לי אותו. למה יש לי אותו? אז אני לא רוצה. אין לי ברירה. אל תרצה, מה? אני לא יודע. אין לי ברירה, אין לאנשים ברירה. מה זאת אומרת לך ברירה? אין לי ברירה, הם חייבים לעבוד. תעבוד, לא אומר לך לתעבוד, רק תבין למה אתה עובד. אני עובד כי יש לי רצון שיהיה לי טוב, נכון? אבל למה אני רוצה את זה? מאיזה סיבה? אני אומר חי, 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 והוא לא מבין למה. אני ישר עם עצמך, תגיד, הרעיון הוא להגיד. אני ישר, אני אומר. זה שאתה מבין, הפואנטה שעולה מגיעים, זה שאני עובד, כי ככה זה עולם. זה נקרא חמור, שזה חמור. זה לא נכון. לא, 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 לא בעניין הזה. תשאל אותי מה רע בחמור. אדם עובד, כי יודע שאם הוא לא יעבוד, הוא לא... ואז מה? לא יהיה לו כסף ללחם, לאוכל. אז שלא יהיה לו, אז שלא יהיה לו, מה הבעיה? שהוא ימות בסוף? כן. והוא לא ימות בסוף? הוא לא ימות בסוף. ונכון, מי שלא יעבוד, לא יהיה לו כסף, בסוף הוא ימות. ואם הוא יעבוד, יהיה לו כסף ובסוף הוא ימות. אתה יכול להיות אפילו יותר מהר. אז מה ההבדל? השאלה במה עובדים? ואיך עובדים? אתה לא תמות. מה? ואתה לא תמות בסוף. כולם עובדים. אז למה לעבוד? למה לעבוד? כי זו הדרך המקובלת. הדרך המקובלת למות. הדרך המקובלת למות. אתה אומר, לא, אם אני סתם למות, שירקו את הגופה שלי, אבל אם אני אמות, אחרי שעבדתי, תהיה מצבה טובה. יש אנשים ששואלים את עצמם, למה לעבוד? כן, כן, זה מסיבה מאוד רצינית, למה לעבוד? יש אנשים ששואלים את עצמם, למה לעבוד? כן. לא יודעים, ועושים דברים אחרים. אוקיי. הם מצליחים דווקא יותר כמו שעובדים. הם גם עובדים, זה לא נכון. הם גם עובדים. גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא לעבוד. לאכול אחד בוקר זה לעבוד. זה עבודה, צריך כל 3 שעות לתחזק את הרכב. לא נכון, זה רכב, אתה צריך כל כמה שעות להאכיל אותו, דלק, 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 והוא צורך דלק בכל כמה קילומטרים, ויש לו גם בעיות. אין מכונאי לרכב, כי לא לכל הבוט יש פתרון, והוא גם עושה לך בגים, ומשגע אותך, וכל תאונה שיש לרכב אתה מרגיש אותה. זה בעיה רצינית, ואתה אפילו לא מבין למה. אתה אומר, אבל לא הגיעו לי לשאול שאלות. לא הגיעו לי לא לשאול שאלות. אבל
לא, אני לא אמרתי שאולי נשאר שם. אלא קטנה על זה, זה. מה המשהו? כן. שאלו אותי גם את השאלה, למה אתה עושה את זה? למה אלוהים עושה את העולם? לא יודע, אני לא יודע. אז גם אני, אז גם איך תבין אותי? איזה תשובה אתה רוצה שאני אתן לך? בוא נשאל אחרת. הוא שאל למה אני עושה מה שאני עושה. אני לא רוצה תגיד את התשובה. רק שתענה לי, זה... אז אני אסביר לך משהו בלוגיקה. אין לך שום אפשרות להבין אותי בלי שתבין את כל המציאות. למה? כי אני חלק מהמציאות. אתה לא יכול להבין למה הפלח פורח עד שלא תבין את כל חוקי הפיזיקה. באותה מידה אתה לא יכול להבין את עצמך עד שלא תבין את כל העולם, ובאותה מידה אתה לא יכול להבין אותי עד שלא תבין את כל העולם. אין מה לעשות, ככה זה עובד. אתה באמת רוצה להבין אותי? אתה צריך להבין את כל העולם. אין מה לעשות, אין דרך קיצור. מה זאת אומרת? להבין את כל העולם. להבין למה יש מציאות. למה מציאות קיימת, למה יש שינויים בעולם. זאת אומרת שאתה פועל מניעים פילוסופיים. לא, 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 לא. אתה רוצה, אני עכשיו עושה ככה. אתה יודעת למה עשיתי ככה? אתה רוצה לדעת למה עשיתי ככה? אוקיי. אתה יודעת למה אני מדבר איתך? כן. סיבה פשוטה. מה שאני מדבר איתך זה חלק ממהלך גדול יותר של כל המציאות. כדי להבין באמת למה אני עושה את מה שאני עושה, אתה חייב להבין את כל המציאות. ואז במילה תבין את כל תתי התהליכים שלה. אם תבין את החוק הראשון, תבין את כל המנגנון. קשור. יש לי שאלה... אתה חייב, ולכן אתה חייב לשאול, מי ברא את הרצון של אלוהים? זה שאלת המפתח. בפשיטות, למה העולם ככה? מה הסיבה הראשונה? עוד פעם חזרנו, מה הסיבה הראשונה? טוב, חוזרים באותו נקודה. כן, מה הסיבה שיש דבר כזה סיבה? מה הסיבה שבכלל יש דבר כזה סיבה? יכול גם להיות עולם שיש בו רק אקראיות, בלי סיבתיות. למה בכלל יש מנגנון של סיבה ותוצאה? כן, דבר. אתה יוצא מנקודת הנחה שיש אלוהים. לא. אני קודם כל לא יוצא משום נקודת הנחה. אתה חושב שיש אלוהים? לא יודע. מה? כן, אני, אתה יוצא מנקודת הנחה שאני אתן לך תשובה מוגדרת. אמרתי לך קודם, אצלי אין הבדל בין יש לאין. מזאת הנקודת הנחה שמנה אני יוצא. אני יוצא מנקודת הנחה שהכל אחד, זאת אומרת שאין הבדל בין יש לאין. עכשיו אנחנו מפתחים את כל השיחה ואנחנו תמיד מגיעים לשם איכשהו. זאת אומרת שאם יש אלוהים או אין אלוהים, זה לא משנה מכיר. לא. יש אלוהים ואין אלוהים. ומשנה ולא משנה, מה שאתה רוצה. אוקיי. לא, אני מדבר ברצינות. בסדר, תראה, אתה בעצם מתחמק. לא מתחמק, אני אראה לך תשובה את האמת. מה, אני רוצה לזכר אותך? בואו נעשה בפשוט, בואו נעשה פשוט. מה אתה חושב, שיש או שאין? מה בא לך? אני לא יודע. מה אתה חושב יותר, שיש או שאין? אני לא יודע, לפעמים כן, לפעמים יש. לפעמים כן, אוקיי, אז תעשה ככה. מה אתה היום חושב? מה בשעה האחרונה? לא יודע, לפני שבועיים חושבתי שיש. עכשיו, בשעה הזאת. אם אתה תאמר, יש או אין? אתה צריך לאמר, חד משתה, נו יאללה, יש או אין? יש, סתם. אז אני אומר שאין. הנה, פשוט. למה? כדי שתתחיל לחשוב. אני אגיד לך יש, טוב, יש. אבל אז אתה לא תחווה את האלוהים כפי מה שאני מבין אותו. אני אומר לך שאין. צריך מי אמר, אולי, עד שתגלה שזה אין אפשר. אבל אני חושב קצת לפעמים שאתה מתעסק איך אומרים? מילים ו... איך אומרים? הפרחות. הפרחות וטיעונים. כן. אבל בעצם איפה אתה נמצא בכל זה? איפה אתה בעצם חושב? אני בשום מקום. איפה? אני מחוץ למשחק. אתה כאילו פעם פה, פעם פה ו... זה מה שיפה, לא? בסדר, זה אתגר אינטלקטואלי. תראה, אלוהים של שם מוריד גש, או עושה שלושה שריפה, עכשיו מוריד גשם. איפה הוא? מה? מה הוא מחליט? מה הוא רוצה באמת? לא יודע, פעם עושה ככה, פעם ככה. זה נקרא בשמיים ובארץ, במקום ומחוץ למקום בו זמנית, ובנימה אופטימית זו, התחלנו את ההרצאה של הפעם הבאה. תודה.